פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בהר שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת בהר שנת תשפ"ד, עוסקת הפרשה בתחילתה בנושא שמיטה ויובל. וידבר השם אל משה בהר סיני למור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, את שיח צריכה לא תקצור, ותנבה נזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. התורה קוראת לשנת השמיטה בשם שבת, ושבתה הארץ שבת להשם. זה השם שקוראת התורה לשנת השמיטה. כותב כאן רש"י הקדוש, שבת להשם, לשם השם, כשם שנאמר בשבת בראשית. שבת להשם, הכוונה לשם השם, כמו שנאמר בשבת בראשית. כותב על זה השפתי חכמים, למה הכוונה? ויש לומר, לפי שפעמים אין אדם חורש את האדמה, אלא מפני טובתו, כדי שתהיה הארץ שמנה. פעמים אדם חורש את האדמה או משביט אותה, כדי שהאדמה תהיה יותר טובה. אומרת התורה, אל תעשה את זה כאן. לכך פירש רש"י, כשם שנאמר בשבת בראשית, כתוב, ויום השביעי שבת להשם. את השבת אתה לא שובת כיוון שאתה רוצה לנוח. אלא מה? כי הקדוש ברוך הוא, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש, כמו שהקדוש ברוך הוא שבת ונפש ביום השביעי, ככה אנחנו נדרשים גם כן לעשות בשמיטה. הקדוש ברוך הוא אומר, שש שנים תזרע שדך, ובשנה השביעית שבת להשם. אומר השפתי חכמים שלא תעשה את זה כדי להשביח את האדמה. ומשום שהקדוש ברוך הוא שבת ביום השביעי, אף כאן הטעם להזכרה, כלומר לעשות שמיטה בשנה השביעית, להזכיר שהקדוש ברוך הוא שבת ביום השביעי, ולא בא כתוב להזהיר שלא יחרוש האדמה אלא בשביל השם, ולא יהיה כוונתו בשביל טובתו. אלה הדברים שכותב כאן השפתי חכמים. פתחתי בזה כיוון שאני רוצה היום בעזרת השם לעסוק בבעל ההילולה רבי שמעון בר יוחאי, שלא מההילולה דילי יחול במוצאי שבת. ורבי שמעון בר יוחאי נקרא בספר הזוהר בשם שבת. כך נקרא רבי שמעון בר יוחאי, כותב הזוהר הקדוש, מופיע באידרא רבה פרשת נשוא. רבי יהודה כארי לי שבת, דכולו שיטה מיני מתברכים. כל שישת הימים מתברכים מהשבת. דכתיב שבת להשם, קודש להשם. מה שבת להשם קודש, עוף רבי שמעון שבת להשם קודש. כמו ששבת היא קודש להשם, גם רבי שמעון בר יוחאי קודש להשם. שם בעמוד קמ"ה, עמוד אחד אחר כך, כותב אליהו הנביא. אומר אליהו הנביא, הוא מדבר בשבחו של קדושת רשב"י, והוא כותב פסוק בספר ישעיהו: וקראת לשבת עונג לקדוש השם מכובד. מנו קדוש השם, למי הכוונה קדוש השם מכובד? דא רבי שמעון בר יוחאי, דאיקרי מכובד. רבי שמעון בר יוחאי נקרא מכובד. איפה? בעלמא דין ובעלמא דעתי. גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. יוצא שרבי שמעון בר יוחאי נקרא בשם שבת, זה השם שלו, ולכן אומרים המפרשים שכל ענייני רבי שמעון בר יוחאי ומה שקרה איתו במערה, הכל נמצא במסכת שבת דף ל"ג, שם זה נמצא. למה זה נמצא דף ל"ג? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שאם אתה רוצה, מוצא נושא שנמצא במסכת מסוימת, הוא קשור למסכת הזאת. מה זה קשור לשבת? רבי שמעון בר יוחאי לא נכנס למערה בשבת. אלא מה? כאשר רבי שמעון יש לו בחינה של שבת, לכן כל הסוגיות שמספרות על רבי שמעון בר יוחאי נמצאות במסכת שבת. עד כאן הדברים. אותו דבר נראה בעזרת השם בהמשך, שכאשר רבי שמעון בר יוחאי יצא מן המערה, והוא שרף, רבי אלעזר ברב שמעון שרף כל מה שנקרא מדרכו, ומי ריפא את זה?
ריפא את זה רבי שמעון בר יוחאי, עד שיום אחד הוא ראה אדם אחד שרץ עם שתי חבילות של הדסים. שאל אותו, זה בשביל מה? אמר לו, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. יוצא שהדבר שהביא נחמה לרבי שמעון בר יוחאי, שיש בן אדם שמה עושה? הבן אדם הזה משתמש עם חבילות של הדסים לכבוד שבת. למה הוא נרבט דווקא מהנושא הזה? כי הבחינה של רבי שמעון בר יוחאי זה בחינת השבת, כך אומרים רבותינו. בא הזוהר הקדוש בפרשת יתרו, אומר הזוהר הקדוש, ויום השבת איהו מוישה רבינו. משה רבינו נקרא גם הוא בחינת שבת. וכאן נשאלת השאלה, בשלמה שאתה קורא למשה רבינו שבת עוד מובן. למה הוא נקרא בשם שבת? כי כתוב בפסוק שמשה, ככה אנחנו אומרים בעזרת השם בתפילות שבת, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. אומרים המפרשים, מה זה ישמח משה במתנת חלקו? לפי שמשה רבינו בחר לעם ישראל את יום השבת, כך הוא בחר לו, ויוד הוא בחר לו את יום השבת כיום מנוחה, לכן, כך בחר משה רבינו, אמר לפרו, עם ישראל עובד כל כך הרבה, הם לא יחזיקו מעמד, תן להם יום אחד לנוח. אמר לו, בבקשה, תבחר להם יום. מחר משה רבינו יום מנוחה, איזה יום הוא בחר? את יום השבת, לכן ישמח משה במתנת חלקו. אומר הזוהר הקדוש, מוישה רבינו נקרא בחינת שבת, אבל השאלה, למה רשב"י נקרא בשם בחינת שבת? מה הוא כתוב כאן? אומר הזוהר הקדוש, כתוב שבת להשם, קודש להשם, מה שבת להשם קודש? אף רבי שמעון, שבת קודש להשם. ננסה להסביר את הדברים. על פי זה נוכל להבין מנהג מאוד יפה. ישנם קהילות רבות שנוהגים לשיר לפני תפילת ערבית בשבת, אחרי שאומרים לכו נרננה, וגומרים את הלכה דודי, אחרי זה שרים, בר יוחאי נמשכת אשריך. אצל התימנים ככה נוהגים לפני ערבית, בחלק מבתי הכנסת של הדת המרוקאים נוהגים לשיר, חלק עושים את זה לפני הקידוש, לפני הקידוש עושים את זה בשבת בבית, חלק עושים את זה לפני ברכת המזון בליל שבת. בהרבה מקומות שרים את בר יוחאי בשבת, מה קשור לשבת, מה יש לשבת? הפשט הוא כדי שהשבת, רבי שמעון בר יוחאי יקרי שבת. אז לכן מזכירים את הפיוט הזה שחיבר רבי שמעון לוי, שרים אותו בבתי כנסיות מסוימים בשבת. אני לא מדבר על השבת הבאה עלינו לטובה, שהרבה בתי כנסיות שרים, יש כאלה ששרים את, את הפיוט של לחודוידי, שרים במזמור הזה של, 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 של בר יוחאי נמשכת אשריך. מנהג נוסף שמעתי, ואימתתי היום, נוהגים בעדת לוב. ועדת לוב, הטריפולטיים, שמשם דרך אגב מגיע השיר הזה של רבי שמעון לוי, הוא מגיע מלוב. רבי שמעון לוי עשה את דרכו מפס במרוקו לארץ ישראל, עשה תחנת ביניים בטריפולי וראה ששם הם בורים ועמי ארצות, אז הוא נשאר שם כדי לאלפם תורה, ולבסוף הוא הסתלק לבית עולמו ונטמן שם. הוא חיבר את הפיוט שנקרא בר יוחאי נמשכת אשריך, יש לו גם חיבור מאוד יפה על הזוהר, נקרא קטם פז, והוא חיבר את הפיוט הזה. אתמול אמר לי מישהו, שלשום יותר נכון, אמר לי מישהו, שבהלוויות של בני עדת טריפולי, הלובים, בשעה שאדם נפטר מעל גיל 90, אם הוא עבר עליו 90 שנות חיים, דהיינו שעבר נכנס כבר לשליש הרביעי של החיים, הרי אם אתה מחלק את זה לארבעה חלקים, אז כל חלק הוא 30 שנה, אם אתה לוקח את החשבון של 120 שנה. אז אם אתה מחלק את זה, כל אדם שעבר גיל 90, בלוויה שלו, כל הקהל שר בר יוחאי. כך מלווים אותו אל הקבר שלו, עם הפיוט שנקרא בר יוחאי נמשכת אשריך, זה המנהג. והיום שאלתי בבית הכנסת של עולי טריפולי, אמרו לי כן, אכן כך, ולא רק זה, הם גם שרים עוד שיר אחד, נקרא בשם מכתם לדוד. כולם ביחד שרים את זה, זה סתם דרת תופעה, תמיד לוויה, כולם שרים בר יוחאי נמשכת אשריך, אבל זה המנהג. במנהג ישראל כל אחד ינהג כמנהג בית אבותיו. בכל אופן, מה שלמדנו, שאת הפיוט הזה שרים בשבת. מה קשור שבת? בגלל שהזוהר הקדוש כותב שרבי שמעון בר יוחאי יש לו בחינת שבת. מה שבת להשם, קודש להשם, אף רבי שמעון בר יוחאי שבת להשם וקודש להשם. גם משה רבינו נקרא בשם שבת קודש, כך כותב הזוהר בפרשת יתרו. אנחנו בעזרת השם רוצים קצת לדבר על נושא אחד פרשה בפיוט זה, הפיוט שחיבר אותו רבי שמעון לוי. הפיוט הזה מופיע לראשונה בערך לפני 450 שנה, אז זה מופיע לראשונה. רבי שמעון לוי כבר חי לפני 500 ויותר שנים, אבל הוא חיבר את זה קצת בשנים, באמצע שנות החיים שלו, כשהוא היה כבר במקום שנקרא בשם טוניס, שם הוא חיבר את זה.
ובשידורים שלפני 450 שנה אפשר למצוא את זה שם. הפיוט הזה יש לו 10 בתים, וכל בית מכוון כנגד אות אחת משמו של רבי שמעון לוי. זה מתחיל, כל בית מתחיל במילה בר יוחאי, אבל לאחר מכן, אחרי בר יוחאי, מופיע שמן משחת קודש. אז האות שין היא הראשונה משמעון. אחרי זה בר יוחאי, יש לך מושב טוב ישבת, זה המם של שמעון. אחרי זה עצישיתים, זה עין של שמעון. אז כל אחד מהם, עד שאתה מגיע לבית האחרון, בבית האחרון, אמנם זה לא קשור, אשרי יולדתך, אבל עד אז יש לנו את השם שלו, שמעון לוי, שם זה מופיע, זה הסדר שיש לנו בסייעתא דשמיא. אני רוצה ברשותכם, יש עוד פיוט שחיבר אותו הבן איש חי, הוא חיבר פיוט נוסף, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי. זה פיוט נוסף שחיבר אותו הבן איש חי בשנת תרכ"ט, אז זה חובר, הוא עלה למירון, ושם הוא חיבר את הפיוט הזה שנקרא ואמרתם כל אחי. הפיוט הזה מחובר על 22 אותיות האלף-בית. שם זה מחובר, זה הפיוט של הבן איש חי. טוב, אני רוצה ברשותכם לעמוד על בית אחד, בית אחד מתוך הפיוט של רבי שמעון לוי, וללמוד אותו ביחד. וכמובן, אני לא מדבר כאן לא על רש"י ולא על תוספות, זה לא גמרא וזה לא מדרשים, אבל גם פיוטים כדאי ללמוד אותם, כי יש בהם המון המון חידושים, וננסה ללמוד את הדברים ולראות מה אנחנו יכולים להוציא מהעניין, מהפיוט הזה. בבית אחד אפשר ללמוד את כל הבתים. אם היה לנו ההילולה נמשכת 10 שבועות, אז היינו מה שנקרא, עושים מזה מתמים. אבל בואו נקרא מה שנקרא בית אחד, או לפחות חצי בית, יהיה משהו נפלא. רבותיי, בואו נקרא, בר יוחאי, מושב טוב ישבת, יום נסת, יום אשר ברחת, במערת צורים, לפי גרסה אחת, ולפי גרסה אחרת, במערות צורים. זה שתי נוסחאות שמופיעים. במקום אחד ראיתי במערת צורים, מקום אחד ראיתי במערות צורים. כאן במקרה כתוב במערות צורים. במערות צורים שעמדת, שם קנית הודך ועדריך. עד כאן הדברים שכתובים בפיוט הזה. כמובן שכל מי שקורא את זה, מיד, אם אתה שר ואתה רק רוצה להגיע לסיום, אז זה בסדר גמור. אבל אם אתה רוצה ללמוד, והשנה יש לנו הרבה זמן ללמוד, כי אף אחד לא נוסע למירון, אז הגיע הזמן שנלמד את הפיוטים שאתה שר עליו, אז בוא נלמד אותם. בר יוחאי, מושב טוב ישבת. אני לא יודע להגיד לכם אם המושב הזה כזה טוב. לא יודע להגיד לכם, כי לכאורה אדם שיושב בתוך חול ומקבל פיצי לחץ, לא נראה לי שזה מושב טוב. אתה יכול להגיד עליו, מושב התעלית בו, אני מבין. לכנות את המקום הזה, מושב טוב ישבת, יש כיסאות יותר נוחים מאשר החול הזה. שרבי שמעון בר יוחאי ישב, אני לא אומר שהכיסא שאני יושב עליו הוא טוב, אבל בכל אופן, אפשר לומר, מושב, מושב טוב ישבת, מה מושב טוב שישבת, טוב, זה דבר אחד. יום נסת, יום אשר ברחת. הוא הגיע לשם כשהוא ברח מהרומאים, כפי שהגמרא מביאה במסכת שבת. ודרך אגב, אם רבי שמעון הוא בחינת שבת, לכן כל המעשים שלו נמצאים במסכת שבת. באיזה דף? למד ג', ל"ג בעומר, אז יש לך גם את החיבור הזה. ל"ג בעומר, זה הדף שהוא נמצא. יום נסת, יום אשר ברחת, במערות צורים שעמדת, או תיגר גרסה במערת צורים, זה לא משנה אם זה מערות. אם אתה אומר מערת, אז זה רק שאלה אחת. אם אתה אומר במערות, יש שתי שאלות. השאלה אחת, אם אתה אומר במערת, למה קוראים לזה צורים? מה זה קשור לצור? זה מערה שנמצאת או בפקיעין או בלוד, יש שתי גרסאות. הזוהר כותב שהוא היה במדבר לוד, כך הוא כותב. בספרים האחרים כתוב שזה היה ב... פקיעין. ככה ראיתי גם מפורש מקופת העיר, שהם כותבים שזה בפקיעין. נו, אז ודאי, אם הם כותבים, אז זה כך נכתב. אבל הזוהר כותב שזה היה בלוד, ככה מופיע. טוב, במערת צורים שעמדת, שם קנית הודך ועדריך. הוד, כידוע לכולם, זה המידה של אהרון הכהן, נצח והוד. מי שאומר פתח אליהו, יודע שזה שני השוקיים. יש שוק אחד שנקרא נצח, יש שוק אחד שנקרא בשם הוד. אלה תרי שוקין. נצח והוד בספירות מכוונות, הנצח מול משה וההוד כנגד אהרון הכהן. אהרון הכהן נקרא הוד, בית המקדש נקרא בשם הוד, כמו שכתוב בגמרא במסכת ברכות, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, אומרים חז"ל, ההוד זה בית המקדש. אהרון הכהן בקודש הקודשים נקרא הוד שבהוד. הוא כשהוא נכנס לקודש הקודשים, רבי שמעון בר יוחאי נקרא בשם בר יוחאי, קודש הקודשים, כך קוראים לו, נכון? זה השם שלו. מה זה קודש הקודשים? היות והפטירה שלו מתי הייתה?
מה התאריך שבעזרת השם יהיה מוצאי שבת, מה תהיה הספירה? הוד שבהוד. אז זהו נקרא קודש הקודשים, כמו שרבי שמעון בר יוחאי נקרא קודש, כמו שרבי אהרון הכהן נכנס לקודש הקודשים, אותו דבר, על אותו בחינה. לכן גם כתוב, בר יוחאי, שמן משחת קודש, נמשכת, אשריך נמשכת. מה המושג שנמשכת? במידת הקודש, זה המידה שלו. הוודאי שהוא נמשך בשמן המשחו, מעין שמן המשחו, ולכן הוא גם נקרא קודש הקודשים. טוב, דיברנו על זה כמדומני בשנים עברו, אין טעם להמשיך. אני רק רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. חלק מהמפרשים כתוב במערות צורים שעמדת, לא מערת, אלא מערות צורים. משמע מכאן שהיה כאן שתי מערות. אז אם תאמר שאולי, אני אומר אולי, הוא התחיל בפקיעין ומאוחר יותר עבר ללוד, כמו שהוא כותב בעצמו שהוא היה במערת לוד, אז זה הכוונה במערות צורים שעמדת. אם תאמר שהוא עבר ממערה למערה, אז זה מערות צורים. לא מצאתי שהוא עבר ממערה למערה, כי משמע שהוא היה 12 שנים באותה מערה, אז לכאורה לא מובן מה זה מערות צורים. חוץ מזה, שאלה נוספת, למה קוראים לזה צורים? מה השם הזה צורים? מה הוא נקרא? יש כאן עוד שאלה, בר יוחאי מושב טוב ישבת, משמע שהוא ישב. וכאן כתוב, במערות צורים שעמדת, אז הוא ישב או הוא עמד? מה יש לך? תחליט מה הוא אתה. אתה מתחיל, אתה אומר, הוא ישבת. אחרי זה אתה אומר, במערות צורים שעמדת, אז תחליט מה זה. אז כמובן שכל אחד שקורא את זה מיד שואל סתירות, אבל אם קצת מתעמקים בתוך או מבינים, צריך לדעת שרבותינו שתקנו פיוטים ועשו פיוטים, הפיוטים האלה צריכים ללמוד אותם, זה לא סתם פיוטים, צריכים ללמוד אותם. אז היה יהודי גדול שחיבר ספר נפלא על הפיוטים, קוראים לו הרב מרגלית, חיבר ספר נפלא הזה, מלי שלושה כרכים יש על זה, יש דברים נפלאים על הפיוטים של רבי שמעון בר יוחאי. טוב. ובזה החילונו, נתחיל בעזרת השם ללמוד את הדברים עד כמה שידנו משגת. הסוגיה של רבי שמעון בר יוחאי נמצאת בגמרא במסכת שבת דף למד ג'. מעשה אומרת הגמרא. שישבו בבית המדרש רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון. ויתיב יהודה בן גרים גבאיו. אצלהם ישב ביחד יהודי שקראו לו יהודה בן גרים. מי זה יהודה בן גרים הזה? אם קוראים לו רבי יהודה בן גרים, כמו שמופיע בגמרא מועד קוטן, או כמו שכתוב כאן יהודה בן גרים, צריכים ללמוד תוספות עם כל המפרשים. אומרת הגמרא, פתח רבי יהודה ואמר, כמה נעים מעשיהם של אומה זו. בוא תראה כמה הרומאים עושים דברים טובים. עשו קשרים, עשו שווקים, תקנו מרחצאות. ברוך השם, עשו שיפוצים, עשו כרכרות, עשו מזרקות, עשו בריכות, עשו דברים יפים. אז שיבחו, דיברו בשבחה של אומה זו. רבי יוסי שתק, אומרת הגמרא, לא אמר שום דבר. נענה רשבי, פתח רשבי ואמר, כל מה שתקנו לא תקנו אלא לצורך עצמם. כל מה שהם עשו לצורך עצמם, אינטרסים. מה? המטרה שלהם לעשות כסף, המטרה ליטול שכר, לקחת אגרות על הכבישים, לקחת אגרות, שום דבר, אל תחשוב שהם עשו משהו לצורך עם ישראל. אתה משבח אותם על כלום. כל מה שעשו, איך אומרים היום, הכל מאינטרסים פוליטיים צרים. יש כאלה מין ביטויים כאלה, אומר שום דבר. שום דבר לא נעשה למען עם ישראל, למרות שכולנו יודעים שכל מה שהגויים עושים, הכל בשביל ישראל, כמו שאומרת הגמרא, מסכת אבות זורה. כל מה שעשינו, לצורך ישראל עשינו. הקדוש ברוך הוא לא אומר להם שקרנים. מה הקדוש ברוך הוא אומר להם? הם יודעים שבאמת הם עשו ככה. ולכן צריך לדעת, כמו שמדבר הרב מבריסק בהרחבה גדולה. ולכן מה? הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. פירוש הדבר, הם עשו לצורך עצמם, אבל התועלת הייתה בשביל עם ישראל. זה מה שכתוב. אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, אל תשבח אותם, הכל אינטרסים, הכל עשו לצורך עצמם. הלך רבי יהודה בן גרים והוציא את הדבר הזה החוצה. סיפר את זה בחוץ, הוא לא הלך להלשין אצל הרומאים, אבל הוציא את זה החוצה. הדבר יצא החוצה והגיע למלכות, המלכות נתנה החלטה. יהודה שאילה התעלה, זה ששיבח יעלו אותו. הפך להיות רבי יהודה ראש המדברים בכל מקום. יוסי ששתק יגלה לציפורי. שמעון שגינה יהרג, כך הם אמרו. אומרת הגמרא בתחילה, רבי שמעון בר יוחאי הלך והסתתר בתוך בית המדרש, ישב בתוך ובתוך בית המדרש, הוא ביחד עם הבן שלו למדו חברותה, ולא יצאו מבית המדרש, שם הם התחבאו, ואשתו, עליה שלום, הייתה מביאה להם לחם ומים לשתות, ושם היו מתפרנסים, עד שלאט לאט התהדקה החגורה, והוא הרגיש את טבעת החנק מסביבו מתהדקת, הוא אמר לבן שלו, בוא נברח, למה יכולים לתפוס את אמא? לענות אותה, ואז היא תגלה שאנחנו נמצאים בבית המדרש, בוא נברח מבית המדרש ונתחבא. ברחו, אומרת הגמרא, הוא ובנו,
ופצעו מערה ושם היו. על פי מה שחלק מהפרשים אומרים, זאת הייתה מערה בפקיעין. פקיעין היה לא רחוק ממקום מגוריו של רבי שמעון בר יוחאי, והלך והתחבא שם במערה. טוב, נפלא ביותר, זה מה שכתוב. אומרת הגמרא, ונעשה להם נס, שנברא להם אילן חרובים לאכול פירותיו ומעיין מים לשתות. קדוש ברוך הוא הצמיח שם עץ של חרובים, והחרובים צמחו שמה, והוא שתה מים. יפה מאוד. דבר ראשון, צריך לדעת למה קדוש ברוך הוא נטע שם חרובים. חרובים, כידוע לכולם, זה חרבות לבטן, כך כתוב בירושלמי. חרובים זה מאכל של בהמה. מה פתאום הקדוש ברוך הוא נתן לו שם לאכול חרובים? חוץ מזה, השאלה היא, אם זה לא אורלה, ברגע שצומח שם, אם זה לא אורלה, התשובה היא, כידוע לכולם, שחרובים מוציאים פירות רק אחרי 70 שנה. אז לכן, יכול להיות שזה לא אורלה. חוץ מזה, שזה עץ של נס, והקדוש ברוך הוא לא עושה נס, אין הקדוש ברוך הוא מוריד דבר תמה מן השמיים. דבר נוסף, כתוב במשנה, במסכת אורלה, בירושלמי באורלה, אם עלה עץ מעצמו באדמת ראשים, אין אורלה נוהגת בו. אם אדם מגדל, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, אז שלוש שנים יהיה אורלה. אבל אם זה גדל באדמת ראשים, אז לא נוהג אורלה. טוב, יפה מאוד. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. במדרש באסתר הבא כתוב, שהקדוש ברוך הוא הצמיח להם, כך כתוב, שהם היו במערה, היו אוכלים חרובים ותמרים. כך מופיע במדרש אסתר הבא, פרשה ג' עוד ז'. אומר המדרש תלפיות, בערך חרוב, אומר המדרש תלפיות, התחילו, אומר, אכלו חרובים, ובכל שבת היה מתחלף עץ החרובים לתמרים. כך אומר, כך הוא שמע מרבי משה גלנטי, ששמע איש מפי איש עד רבי שמעון בר יוחאי, שהעץ הזה של החרובים היה מתחלף והיה גדל עץ של תמרים בשבת. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אומרת הגמרא, והיו פושטים בגדיהם מעליהם, הורידו את הבגדים שלהם. למה? הם פחדו שזה יתבלה. אם ישבו שם, הם לא יודעים לכמה שנים, אז הם אומרים, אנחנו נשב כל הזמן עם הבגדים, זה ישתפשף. לכן הורידו את הבגדים וישבו בתוך החול עד צווארם. כאן כתוב שישבו בתוך החול. אז כמה מושב טוב ישבת, אז מובן. השאלה, מה זה במערות צורים שעמדת? אז אתה יכול להגיד, הם ישבו כשהם למדו, אבל אחר כך שהם התלבשו, התלבשו בצורך התפילה. בתפילה הם עמדו. אז מושב טוב ישבת, זה היה מתי? מושב טוב ישבת היה בשעה שהם למדו. מה שכתוב במערות צורים שעמדת, זה בשעה שהם התפללו. אלה הדברים שאולי אפשר לתרץ את הדברים. אומרת הגמרא, כל היום ישבו ולמדו שם, ובשעת התפילה לבשו את הבגדים והתפללו. יפה מאוד. עד כאן דברי הגמרא. למה הם פחדו שהתבלו הבגדים שלהם? טוב, אומרת הגמרא, 12 שנים ישבו במערה, 12 שנים ישבו במערה, בא אליהו ועמד על פתח המערה ואמר, מי יודיע לבר יוחאי שמת הקיסר? למה הוא לא נכנס בפנים? תיכנס, תודיע להם. למה אתה צועק מבחוץ? מה התשובה? זה במקום הזה שנקרא מערת רבי שמעון בר יוחאי, זה מקום שבו הם למדו ובו התפללו. המקום הזה קיבל קדושת בית הכנסת. בית הכנסת לא מדברים דברים בטלים. הדיות ולא מדברים דברים בטלים, אז לכן הוא לא רצה לדבר, אז הוא צעק מבחוץ. מה? מי יודיע להם שראיסי נפל לו המסוק? צריכים להודיע לו. שידע בעזרת השם בקרוב ממש שקדוש ברוך הוא יזמן לכל אחד מסוק שיפול בו בעזרת השם. גם לרדואן. וזה דבר נפלא, אמרתי אתמול בדרך צחות, כמובן זה לא הפשט, כתוב שרבי שמעון בר יוחאי אמר, ראיתי בני עלייה והם מועטים. אז אם אתה אומר את זה בלשון של איתאים, אומרים, ראיסי בני עלייה והם מועטים. ראיסי עלה והיה מועטים, שיקח רבים, שיקח את רדואן, וכולם ביחד, שיקח אותם, כל אחד והדרגה שלו, נגמור אותם, מצרת השם. יש על זה גם רמז מתפסוק בתהילים, אבל נשאיר את זה. טוב. בכל אופן, אלה הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. מי הודיע לרבי שמעון בר יוחאי שמת הקיסר? שמע מזה רבי שמעון בר יוחאי, ויצא החוצה. יפה מאוד, הוא בנו. אומרת הגמרא, הם ראו אנשים שחורשים וזורים. מה קרה? עד עכשיו לא ראיתם אנשים שחורשים וזורים? מה זה דבר חדש? עד עכשיו מה הם חשבו? שהבננות איפה גדלים? איפה גדל התבואה? הם ראו אנשים חורשים וזורים. אלא מה? הוא חשב שמי שעושה את זה, זה גויים. הוא לא חשב שיהודים שומרי תורה ומצוות שורפים את הזמן שלהם על לחוש ולזרוע. טוב, מה שאומרת הגמרא? אמר רבי שמעון בר יוחאי, מניחים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה, כל מקום שנתנו את עיניהם מיד נשרף. כל מקום שנתנו את העיניים שלהם מיד נשרף. יצא בת קול ואמרה להם להחריב עולם. מי יצאתם? יצאתם להחריב את העולם? חזרו למערתכם. חזרו וישבו שם עוד 12 חודשים.
אמרו משפט רשעים בגיהנום 12 חודשים. יצא בת קול ואמרה, תראו ממערתכם, בבקשה תצאו מהמערה. יצאו, ובכל מקום שהיה מכה ומעניש רב לוזור, היה רבי שמעון בר יוחאי מרפא, אמר לו, בני, די לעולם שאני ואתה עוסקים בתורה. מספיק, אנחנו שתינו עוסקים בתורה, זה מספיק. אומרת הגמרא, לעת ערב, בערב שבת בן השמושס, ראו זקן אחד שהיה אוחז בידו שתי חבילות של הדסים, להריח בהם בשבת. אמרו לו, שואל אותו, מה אלו? למה אתה לוקח שתיים? אמר לו, אלו לכבוד שבת. אמרו לו, וכי לא ידע לך באחת מהם, למה אתה צריך שתיים? למה צריך שתי חבילות? אז אם היה שם חבילה אחת, בואי רמיני בסומים, וברכה אחת, בואי רעצה בסומים, אז יש לך שתי חבילות, אז זה בורא מיני בסמים, וזה בורא עצה בסמים, אז אני מבין שיש שתי חבילות. אבל באותו רגע שזו אותה ברכה, שתי חבילות של הדסים, אז למה לכתוב שתי הדסים? מה מונח בזה? היום אף אחד לא שואל אותו שאלות, כי כל דבר שאתה קונה, אתה קונה אחד פלוס אחד. אז אמר לזה אותו אכפת, למה שלא תיקח שתיים? אבל הוא ראה שתי חבילות, שאתה אומר פתאום שתי חבילות. אמר לו, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. נו, אמר רבי שמעון בר יוחאי לבנו, אתה רואה כמה חביבי מצווה יש אלו על ישראל. רבי שמעון בר יוחאי שמח מאוד. למה הוא שמח? כיוון שהמידה הזאת של שבת זה החלק שלו, כי הוא אליל קרישבס, הוא נקרא שבת, שהוא לקח שתי חבילות לכבוד שבת, זה שימח את רבי שמעון בר יוחאי. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בעזרת השם בעניין הזה. אני רוצה רק לעמוד על שאלה אחת, שממנה נוכל להתחיל לפתח את הרעיון. רבותיי, עוד קטע אחד. מספר את הגמרא. יצאו מהמערה, קיבל את פניו רבי פנחס בן יאיר. אם רבי פנחס בן יאיר היה החתן שלו, החותן שלו, קדם את פניו. קיבל את פניו ונכנסו לבית המרחץ. נכנסו להתרחץ בבית המרחץ. 13 שנה שהוא לא ביקר בבית המרחץ, הוא טבל במעיין, אבל בית מרחץ עם סבונים, עם מה שיש היום, אורך השם, אני לא חושב שהיה, פעם היה בורית. אנשים היו מתקנים, היו מסתבנים עם דבר שנקרא בורית. פעם היה חומר כזה, נקרא בורית, אם זה היו אנשים, סינטבון זה אחר כך, זה בשנות לפני 70 שנה היה סינטבון, זה גם כן סוג של בורית. אבל בכל אופן זה, היום אורך השם כבר אין את זה, אתה רוצה להשיג, אין היום הכל קונדישנר, יש כזה משהו, תחליבים, יש כל מיני תחליבים וקונדישנר, מילים כאלה מפוצצות, כולה על הסבון, מה אתה עושה? סבון זה לא מוכר, קונדישנר זה מפצף יותר חזק, טוב. בקיצור, אז מה הכניס אותו למרחץ? מה עשה במרחץ? פתאום הוא פושט את הבגדים, הוא רואה שכל הגוף שלו, רחמון אליסטן, מלא חתכים, השם ירחם, שכב בתוך חול, כל הגוף שלו מלא חתכים. הוא נתן צעקה, ומה אמר? הוא אמר, אוי לי שראיתיך בכך. ברגע שהוא אמר את זה, פשוט הוא פרץ בבכי. אתם תארים לעצמכם שמחתך קטן הוא לא בכה, אלא מה? היו כאלה חורים גדולים בגוף של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נתן צעקה. הוא לא האמין שיש דבר כזה. הדמעות שהוא הוריד, מה? זלגו לתוך הפצעים. ואז מה? זה נכנס בתוך לתוך שרף לו. אז הוא מה אמר לו? אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. מה אמר לו רבי שמעון? אשריך שראיתני בכך, שאם לא ראית אותי בכך, לא הייתי כך. למה? כי עד עכשיו שאלתי אותך שאלה, ענית לי 12 תשובות, עכשיו כל שאלה תשאל אותי, אני אענה לך 24 תשובות. יפה מאוד. אני רוצה לעצור בשותכם לשנייה אחת. תגידו, פיצי לחץ כואב? פיצי לחץ כואב? או, מאיפה אתם יודעים? אומרים, יפה מאוד. פיצי לחץ כואב מאוד. תשאלו אנשים שיש פיצי לחץ, אלוקים יצילנו. פיצי לחץ זה צרה צרורה, צרה צרורה. פיצי לחץ שרבי שמעון בר יוחאי כאב לו לפני שהוא פגש את רבי פנחס בן יאיר? לא? לא כאב? ודאי כאב. הוא אומר ודאי, הוא אומר לא. טוב, לדעתי כאב. כאב. אז מה קרה ששמו לך קצת ספירת על הפצע? נפל טיפה אחת של דמעה בתוך הפצע. נו, אז מה קרה? זה שרף לו טיפה. מה אתה עושה לרופא? אתה רוצה לנקות פצע. מה הוא שם? הוא שם ספיר, זה כואב? אבל זה כדי להתרפות, אתה שם את זה, אז טיפה, אז יש מלח, אז מה קרה? רבי שמעון בר יוחאי, כל הגוף שלו מקום מנוקף ככברה, הוא מלא פצעים, מלא חורים, והוא טיפה אחת, אוי! מה פרץ בבכי? נפל לו טיפה אחת. אז רבי שמעון בר יוחאי צעק, מה הצעקה שיש כאן? טוב, אני אומר לכם תשובה שאמר לי פעם מישהו, אני לא יודע להגיד לכם אם זה נכון או לא, היום מישהו התקשר אליי שהוא ראה את זה כתוב באיזה ספר, לא מכיר את הספר.
אמר לי פעם מישהו שרבי שמעון בר יוחאי לא בכה בגלל הדמעה. יש דמעות שאדם הוריד. דמעות, יש לכם דמעות כאלה? דמעות, נופלים דמעות. יש דמעות של צער, אלה דמעות מלוכות. דמעות מלוכות. דמעות של שמחה, הן דמעות מתוקות. כך אמר לי פעם רופא. רופא אמר לי שהדמעות המתוקות זה דמעות של שמחה. הדמעות המלוכות זה דמעות של עצב. יפה מאוד. מעט שהוא אמר לי את זה, לא הייתה לי שמחה. אז אני לא יכלתי לבדוק את זה. הדמעות המלוכות זה בדקתי כבר כמה פעמים. אבל הדמעות של שמחה עדיין לא זכיתי, מה שנקרא זה. לשמוח ברוך השם אני זוכה תמיד, אבל לבכות מרוב שמחה לא זכיתי עדיין. טוב, מה אספר לכם סיפור? הייתי בחתונה. והיה חתונה של בחורה שהתחתנה בת 26-27, התחתנה. חבר שלי היה עשה את החתונה. אחרי החופה, כמובן, התחבקנו ככה. אז הוא פרץ בבכי, אחרי כל כך הרבה שנים, הוא מצא איפה לבכות על הכתף שלי. אז הוא כתב, זלגו עיניו דמעות. אמרתי, או, זה הזמן. אמרתי לו, תעשה טובה, קח טיפה, תטעם אותה. תגיד לי אם זה מתוק או זה מלוח. הוא הסתכל עליי, מה, תגיד, אתה בסדר אתה? מה עובר לך? מה הקטע? אמר, תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, אני רוצה לבדוק משהו. אומר, תבדוק, אתה הולך למעבדה, מה? מה, אומר, תעשה לי טובה. האמת היא שאם לא הייתי ניגל, הייתי עושה ככה ותואם את זה, זה לא פרוצדורה גדולה, אבל בכל אופן, חשתי שהוא יסתכל עליי, מה? אמר, אתה רוצה, עשה לי טובה, לקח, עשה ככה. אומר, מלוח! שאלתי אותו, תגיד, מה, אתה לא שמח בחתונה? כתוב שדמעות של שמחה זה מתוק, הוא מלוח. בהתחלה זה יצא מתוק, רק הוא נזכר בחובות, אז זה התחיל להיות מלוח. טוב, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו. מה אמר התשובה? הוא אומר, רבי שמעון בר יוחאי, הוא לא נבהל מהספיר. הוא התפלא על רבי פנחס בן יאיר. מה הוא התפלא? אתה רואה אותי עם חורים, ואתה בוכה דמעות של עצב. מה צריך להיות הדמעות? דמעות של שמחה. למה דמעות של שמחה? שראיתני בכך, אשריך שראיתני בכך. זה מה שגזלתי, כל מה שגזלתי, זה העניין הזה, אז מה אתה רוצה? על מה בדיוק אתה מתלונן? עד הרבה, תשמח, אשריך שראיתני בכך. מה הפיוט? בר יוחאי נמשכת אשריך, מה זה אשריך? אתם מכירים קרם גוף, קוראים לו אשריך? מה זה אשריך? אשריך שראיתני בכך. בזה בר יוחאי נמשכת, בזה הוא גדל. שמן המשחו שלגדולה, למשחה ולגדולה, במה גדל רבי שמעון בר יוחאי? הוא גדל בבר באשריך, כי אם אתה עושה כן, מה? פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, אם אתה עושה כן, אומרת המשנה. מה? אשריך בעולם הזה, טוב לך לעולם הבא, אז זה מה שנעשה כאן. טוב, אלה הדברים שמופיע כאן, אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אשראי שנכנסתי. אני רוצה לשאול שאלה אחת, אני חושב שהשאלה לא שאלה, אבל כדאי לשאול אותה. רבותיי, כמה סיפורים יש על רבי שמעון בר יוחאי שהרג אנשים במבט עין. במבט עין, הסתכל עם העין שלו וגמר. רבי יהודה בן גרים ולמד ד' במסכת שבת. מה, ישנו עוד זה בעולם? נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. בגמרא, במדרש, הבאנו אותו לא מזמן, אולי פרקי אבות. רבי שמעון בר יוחאי בא גוי אחד, ואחרי שהוא טיהר את העיר טבריה, מה עשה? הלך גוי אחד, הוציא את הביא מת לשם, במקום שטיהר אותו, וקבר שמה את המת, ובא לרבי שמעון בר יוחאי וצחק על רבי שמעון בר יוחאי, אמר לו, אתה טיהרת? אומר, תראה, יש במקום הזה מתים. אמר לו, איפה שאני הייתי, אין מתים. אמר לו, יש. אמר, בוא, אני אראה לך. הלך איתו רבי שמעון בר יוחאי, ורגע שהלך איתו ביחד, אמר לו, כאן יש מת. אמר לו, אדוני, כשאני בדקתי את השטח, לא היה פה מתים. לא היה. אלא מה, מישהו הכניס אותו. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, זה שהכניס אותו ייכנס בפנים, וזה שבפנים יצא החוצה. וכך היה. היה מבצע טריידין, החלף ישן בחדש, הוא מבפנים יצא החוצה, וזה שלידו נכנס פנימה. הוא לא אמר שם קדוש, הוא אמר רק את המילה האחדות, אמר מי שהיה כאן יצא, וזה הכל, הוא לא אמר שמות קדושים. נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, זה בלי שמות קדושים, הוא הסתכל עליו. רוצים גמרא? מסכת מעילה. נכנס שם בן תמליון, נכנס בבת הקיסר, נכנס בן תמליון. הגמרא במעילה י"ז, נכון? ושם ראובן בן אסטרובלי הלך ואמר להם שכל הגזרות שלהם רק עושות טוב ליהודים, אז ביטלו את הגזרות. אחרי זה בא, אמר, עזוב אתכם, עבד עליכם, זה עושה רע ליהודים. מי ילך לבטל את הגזרה? רבי שמעון בר יוחאי, למה? למה אומרת הגמרא?
שהוא מלומד בניסים. כך כתוב, מלומד בניסים, כך מופיע שם הגמורה, מלומד בניסים. בדרך פגש אותו שד, איך קוראים לו? בן תמליון, זה שם השד, אם אתם פוגשים אותו תדעו שהוא שד. בן תמליון, הוא פגש אותו, אמר לו, מה הסיפור? אמר לו, שם הקיסר, גזר גזרות, אומר, אין שום בעיה. אני אלה לפניך, אני אכנס בתוך הבת של הקיסר, היא תתחיל לעשות בלגן, ואתה תגיד שאתה יכול לסדר את זה, וככה תבטל את הגזרה. וכך היה. רבי שמעון בר יוחאי מלומד בניסים. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. למה רבי שמעון בר יוחאי ברח? למה ברחת? יום נסת יום אשר ברחת. למה ברחת? מה, יבוא רומאי, באותו רגע שבא רומאי, תסתכל בקוקר, תעשה קוקו, ונעשה גל של עצמות. יבוא עוד שתיים, יהיה עוד גל של עצמות, עד שיש שם גלגלים. מה שם יהיה מלא גלים של רומאים. מה הבעיה? יש בעיה? מה אתה צריך לעשות? לברוח למערה 12 שנים, לברוח? למה? כי באו הרומאים. יש לך בעיה לסדר את הרומאים? יש לך בעיה? מה, למה ברחת? שולחים אותו לקיסר, אומרת הגמרא, בלי שהוא מלומד בניסים. נו, נשאל את השאלה. התשובה, אני חושב, התשובה, או שאין סומכים על הנס, תשובה אחת, או שכל הניסים שמסופר על רבי שמעון בר יוחאי, זה רק אחרי המערה. אחרי שהוא היה במערה, נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. אחרי שהיה במערה, מלומד בניסים, מה אומר שם רש"י, מה מלומד בניסים? אומר רש"י, בעצם היה בניסים, והוא היה שם במערה. אז זה הניסים. חוץ מזה מה? שאתה מוצא שהוא הרג את הקוטי, שהוא תיאר את העיר טבריה, אחרי שהוא יצא. אז כל הניסים קרו אחרי, לפני, הוא לא עשה את זה. זה לכאורה הפשט הפשוט שמונח כאן. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הקדוש ברוך הוא נתן לרבי שמעון בר יוחאי להיות 12 שנה פלוס שנה במערה, עד שמת הקיסר. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, הקיסר היה מת אחרי חודש אחד. לא נותן לו כל כך הרבה. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לרבי שמעון בר יוחאי להתאמן שם במערה 12 שנה, לקדוש ברוך הוא יש חשבון. אין דבר כזה שקורה למישהו משהו בלי חשבון. כל דבר נעשה בחשבון. אם הוא ישב שם 12, יציאה קצרה וחזרה לעוד 12 חודשים, פירוש דבר שהיה צריך להיות שם 12 ועוד 12 חודשים. זה הסדר. אין דבר שהוא בלי חשבון. הקדוש ברוך הוא לא עושה דבר בלי חשבון. כל דבר נעשה בחשבון. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אם ככה אני רוצה לשאול שאלה. למה הוא צריך, רבי שמעון בר יוחאי, להיות במערה 12 שנים פלוס שנה? מה הסוד הטמון כאן? טוב. כדי להבין את הדברים, בוא נאמר תירוץ אחד, וממנו בעזרת השם נגיע אל הבניין של השיעור. בספר שנקרא ספר הזכות לבעל החידושי ערים, הוא אומר תשובה מאוד מאוד יפה. אומר החידושי ערים, דבר נפלא, דע, כי שלושת הדמויות האלה, שעליהם מדברת הגמרא במסכת שבת, רבי יוסי, רבי יהודה ורבי שמעון, כולם היו גלגולים של השבטים הקדושים. רבי יהודה הוא כנגד שבט יהודה, רבי יוסי הוא כנגד יוסף, שמעון, רבי שמעון הוא כנגד שבט שמעון. אלה השלושה. אלה השלושה שישבו בבית המדרש, כולם גלגולים, כולם גלגולים של השבטים הקדושים. יפה מאוד. אומר ספר הזכות כך, ברגע שהם חזרו בחזרה, חזרו אלה השלושה. למה? לפי שיהודה הוא זה שהגן על יוסף הצדיק בכל עת ובכל שעה. שמעון הוא זה שנלחם ביוסף בכל עת ובכל שעה. אז יש כאן שני צדדים. יהודה המגן, ושמעון הוא הזה שהוא נגד יוסף. אז יש לך שניהם. באותו רגע שמגיע מי? מגיע יוסף. אומר לו יעקב, אם נולך נראה שלום אחיך ואת שלום הצון והשיבני דבר. מה רואה אותו שמעון רואה אותו? מה הוא אומר? ויאמרו איש אל אחיו, מי אמר למי? שמעון אמר ללוי, הנה בעל החלומות על הזה בא, מה נעשה לו? נהרוג אותו. בוא נהרוג אותו, זה מה שאמר שמעון. הרעיון הראשון להרוג את יוסף של מי היה? שמעון, הוא הראשון, הוא אבי הרעיון, להרוג אותו, זה הדבר הראשון. נפלא ביותר. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נלך הלאה. אומרים חז"ל במדרש, שמעון הוא זה שזרק את יוסף לתוך הבור. מי ששם את יוסף בתוך הבור, היה שמעון. מי ששיסה בו את הכלבים, כמו שכתוב במדרש ילקוט שמעוני, היה שמעון. מי שזרק עליו אבנים, היה שמעון. הכל אומר המדרש, היה שמעון. לכן, כששמעון מגיע למצרים ביחד עם השבטים, מה הוא עושה? ויאסור אותו לעיניהם.
הוא תפס את שמעון ושם אותו בצד, אומר רש"י לעיניהם, אבל כשהם הלכו הביתה, הוא שחרר אותו. זה היה מעצר רק עד שהשבטים הלכו. ויפתח האחד את צקו, מי זה האחד שפתח את צקו, אומר רש"י? זה לוי, שנשאר לבד, מי? אח שלו. אז הוא נשאר לבד, אז זה ויפתח האחד את צקו, בזה מדובר. עד כאן הדברים, בסייעתא דשמיא. יהודה הוא זה שהלך בדיוק לצד הנגדי. מה הוא אמר? מה פתאום? הבצע כן להרוג את אחינו וכיסינו את דמו. מה פתאום להרוג אותו? אמר יהודה, כך מופיע במפרשים, אמר יהודה, אם מגיע לו עונש מוות, ואתם חושבים לדון אותו, שיהיה לכם את כל האומץ להתייצב בפני אבא ולהגיד לאבא, דנו אותו בבית דין וכך החלטנו. אבל ללכת ולהסתיר, להרוג אותו וכיסינו את דמו, ואנחנו נתעלם מזה, אומר בשום פנים ואופן לא. מה תעשו? תמכרו אותו. וידינו אל תהי בו, לא ניצול בלי דם, נמכור אותו לישמעאלים, זה העצה של יהודה. עצה טובה? בטח. מאיפה אני יודע שעצה טובה? כי יעקב אינו שיבח אותו. מה הוא שיבח אותו? גור אריה יהודה, מה כתוב שמה? מטרף בני, היית, מה זה מטרף בני? עליתה פירוש דבר שמה? שהיסוד שלו, הוא לקח אותו ורומם אותו, זה מה שאמר לו, גור אריה יהודה, מטרף בני עליתה. עליתה ממדרגה, אתה לא נחשב מאלה שהרגו את יוסף. מטרף בני עליתה, אתה לא מואשם בזה שיוסף הצדיק נמכר. אלה הדברים שכתוב בתורה, בפרשת ויחי. אותי רבותי, שאם אמר יעקב אבינו מטרף בני עליתה, אז הוא רומם את יהודה שהוא מחוץ לדין של שמעון ולוי האחים כלי חמאס מכורותיהם. הוא נתן ליהודה, אמר אתה בסדר, מטרף בני עליתה. מה אמרו הרומאים? יהודה ששיבח את הרומאים, מה הם אמרו? יהודה שאילה התעלה. למה השתמשו במידה הזאת, יהודה שאילה התעלה? זה מטרף בני עליתה. היות והוא זה שתמיד לימד סנגוריה על יוסף, היות והוא לימד סנגוריה על יוסף, מטרף בני עליתה. מה זה עליתה? שנתרוממת, זה המידה, נתעלית. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. זה מטרף בני עליתה. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל ללכת הלאה ברשותכם בסייעתא דשמיא. שמעון, שהיה זה שרצה להרוג אותו, מה קרה? הוא לא הצליח להרוג אותו, אבל מכרו אותו לישמעאלים, הגיע למצרים. ברגע שהגיע למצרים, אשת פוטיפר תפרה לו עלילה, ובעקבות זה שמו אותו בכלא לכמה זמן? לעשר שנים. עשר שנים ישב בכלא. הגיע עשר שנים והוא ביקש טובה משר המשקים, זכרתני והזכרתני, אז יוד הוא ביקש זכרתני והזכרתני, אז הוא נשאר שם לשבת עוד שנתיים. אז כמה שנים הוא ישב שם בכלא? 12 שנה. אומר החידושי הערים, ולפי ששמעון רצה להרוג אותו, רק בסוף הוא לא הרג אותו, אלא מכרו אותו למצרים, ובגלל ששמעון אמר, הנה בעל החלומות על הזה, בוא ונהרוג אותו, וכדי לפתור את הבעיה שלו להרוג אותו וכיסינו את דמו, אז מה עשו? מכרו אותו למצרים. בגלל זה היה יוסף בכלא כמה? 12 שנים. ירד רבי שמעון בר יוחאי לתקן את מה שעשה שמעון, וישב במערה 12 שנים. 12 שנים של רבי שמעון בר יוחאי במערה לאכול חרובים ומים, זה מה שאכל יוסף בכלא שם, שהוא היה במצרים, 12 שנים. זה לא היה כלא מעשייה ומתתיהו איפה שיש היום. מדובר על כלא שיריצו מן הבור, זה היה בור בתוכו, חתיכת בור שזרקו אותו אנשים בתוכו, בלי מזגנים, בלי שום דבר. נכנס רבי שמעון למערה, אותו דבר כמו הבור של יוסף, שם הוא ישב, אומר הספר חידושי הערים בספר הזכות, לכפר על מה שמה? על מה שזרקו את יוסף לתוך הבור, עד כאן הדברים שכותב ספר הזכות. אבל כידוע לכולם, שרבי שמעון בר יוחאי היה בתוך הבור 12 ועוד שנה. אז מה זה השנה הנוספת? צריך לומר שיוסף הצדיק הגיע למצרים, היה בן 17, נכון? יוסף בן 17 שנה, היה רואה את אחיו בצאן. מתי הוא התעלה להיות מלך? בן כמה הוא היה? בן 30. כמה זה 30 פחות 17? כמה נשאר? 13. אז איפה זה? אם אתה אומר 12 שנים היה בכלא, איפה היה עוד שנה? אצל פוטיפר. אז גם על השנה הזאת, 12 שנים בכלא, זה 12 שנים, אחרי זה יצא וחזר לשנה אחת, זה השנה הנוספת שהיה בבית פוטיפר. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה בסייעתא דשמיא. אומר הספר, אומר הספר חידושי הערים, תוכל להבין דבר נפלא, יהודה שאילה התעלה, שמעון שגינה, מה נכנס ל-12 שנה, יוסי ששתק, יגלה לציפורי. למה? יוסף שתק, למה הוא שתק? התשובה פשוטה, יוסף הצדיק קיבל על עצמו לא לדבר. למה לא לדבר? לפי שפעם יוסף הצדיק הוציא דיבה לאחים שלו, כתוב ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם,
אז מה הוא עשה? הוא הביא דיבה רעה. אז מה הוא קיבל על עצמו? אם אני חוזר עכשיו פעם נוספת, עכשיו אני שותק. לכן יוסי שתק, שמע הם מדברים, אני שותק. אומר המדרש שמות רבה פרשה זין, ולמה ישב יוסף בכלא 10 שנים? למה נגזר עליו 10 שנים? השופטים שמה במצרים נתנו לו 10 שנים. למה דווקא 10 שנים? אלה שופטים שמאלנים, בדרך כלל אם רואים אדם דתי, דוחפים לו 40 שנה. מה פתאום נתנו לו 10 שנים? אומר, זה מידה כנגד מידה, מה? לפי שהוציא דיבה על 10 השבטים, ומה אמר עליהם? מה שרואים בבנות הארץ וקוראים לבני השפחות עבדים, לכן מה? אוכלים עבר מן החי. אומר המדרש, לפי שהוציא דיבה על 10 השבטים, לכן ישב בכלא בדיוק 10 שנים, למרות שלא היה מגיע לו כלום. אבל זה התיקון על הוצאת דיבה. אומר החידושי הערים, לכן מה? יוסי ששתק, יוסי קיבל על עצמו לשתוק, אבל מה הוא עשה? הוא שתק, מעבר לזה מה? הגלו אותו למקום שנקרא בשם? ציפורי. למה ציפורי? אומר החידושי הערים, כי המצורה מביא לתארתו מה? שתי ציפורים. הוא עשה מעשה צפצוף, אומרים חז"ל, אז גם הוא, נכון? יש דבר שקוראים לו צייץ בטוויטר, נכון? מה זה צייץ? זה מעשה ציפורים. הוא הולך ומוציא לשון הרע החוצה, זה צפצף בטוויטר, פירוש הדבר, שאתה לוקח את מה? אתה לוקח ציפור אחת ושוחט אותה ושם את הדם שלו על המים החיים, את הציפור החיה מטבילים ומשחררים. אומרים חז"ל, מה זה? יש לנו שתי פיות, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בא אל ההילולה. אילו הייתי בטורה בסיני, אם אני הייתי בהר סיני, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לאדם שפיות. פה אחד לדבר בו דברי קדושה, ופה אחד לדבר בו דברי חולין. אז בפה של הקדושה אתה לא מדבר רק דברי תורה, בפה של החולין אתה יכול להיכשל, רחמנא ליצלן, בלשון הרע. אז מה עושים? מה עושים? לכן לוקחים ציפורים ללמד אותנו, ציפור אחת של הניבולים, של הפה שמדבר לשון הרע, את זה תשחט, ואת הפה השני תשאיר אותו פתוח. לכן רבי יוסי גלה למקום שנקרא בשם ציפורי. אלה הדברים שאומר החידושי הערים בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את זה, אפשר בעזרת השם להתחיל את השיעור. בואו נראה דבר נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. רבותיי, אני מנסה להבין מה מונח במספר 13. אמר לנו החידושי הערים, כנגד מה שעשה שמעון ליוסף, 13 שנים 13. בואו נלך בעזרת השם בדרך אחרת לגמרי בסייעתא דשמיא. רבותיי, בואו ננסה ללמוד בצוותא גמרא במסכת כתובות דף ע"ז עמוד ב'. אומרת הגמרא, הגיע זמנו של רבי יהושע בן לוי להסתלק מן העולם. רבי יהושע בן לוי עומד להסתלק מן העולם, נשלח מלאך המוות ליטול את נשמתו. הוא מגיע לקחת הנשמה של רבי יהושע בן לוי, אומר השטן ואומר לרבי יהושע בן לוי, שלום, אני השטן, באתי לקחת את נשמתך. יפה מאוד. עצם זה שהוא לא נפח את נשמתו רק מהבשורה הזאת, נו, נפלא. אומר לו, אין שום בעיה, אני מוכן לתת לך את הנשמה, הכל בסדר גמור, יש לי בקשה אחת. אתה יכול בבקשה לענות לבקשה שלי? אומר לו, כן, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה לראות את המקום שלי בגן עדן. רוצה לראות את המקום שלי, מה חשוב? עוד 10 דקות תראה אותו. לא, הוא רוצה לראות את זה, מה שנקרא, לפני שהוא מגיע. טוב, בסדר גמור, אומר לו השטן, למה לא? ניקח אותך לטיול, נראה לך את המקום. לא יודע מאיפה המקום של גן עדן, שמשם רואים. אולי פה, יש פה אנשים שהיו פה, ראו את זה, אני לא יודע איפה זה. כתוב, אמר לו, אני אקח אותך למקום שגהנם, אני יודע איפה זה, זה בעזה. אבל אני לא יודע להגיד לכם איפה הגן עדן. טוב, הגן עדן, אמר, אני אראה לך איפה הגן עדן. הלך איתו ביחד, בדרך השטן הולך עם הסכין ככה בחוץ, ורבי שועה בלוי לידו, אומר לו, רבי שועה בלוי, תעשה טובה, תן לי את הסכין. אתה הולך איתו ככה, אתה מכניס אותי לדופק מועט, תעשה טובה, תן לי את הסכין, אני אשים את זה בשקית, יש לי פה שקית, נשים את זה בשקית, אל תדאג. טוב, נתן לו את הסכין, אומר שירגע, אומר, הוא נראה, מתחיל להזיע, אומר, תן לו את יופי. הביא אותו למקום של גן עדן, אמר לו, פה המקום שלך. מה עשה? קפץ מעל הגדר, נכנס פנימה. נכנס פנימה, אומר, נשבע שאני לא יוצא מפה. מה שנקרא, השטן עכשיו נכנס לדילמה. מה נראה? הוא קיבל הוראה, מה? להביא את הנשמה שלו, הוא מה שנקרא, ברח לו, נכנס חי לגן עדן. מה עושים עכשיו? הוא נשבע. פנה השטן לקדוש ברוך הוא, אמר, ריבונו של עולם, מה אני עושה איתו? הבן אדם נשבע שהוא לא יוצא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תבדוק אם הוא נשאל אי פעם על השבועה, אם הוא נשבע ונשאל, אם הוא נשאל, אז תשאל עכשיו ויצא החוצה, אם לא, תשאיר אותו פה. טוב, בדק, אמר, אין, לא נשאל, אף פעם לא נשבע, לא נשאל על השבועה, בסדר גמור, תשאיר אותו שם. בא, השאיר אותו שם, אומר לו השטן, תביא הסכין, תביא הסכין.
הוא אומר, לא, לא, לא נותן לך את הסכין. אם כבר קפצנו פה, אין סכין. מעניין שיש לו רק אחד סכין, בכל אופן. מעניין, חשבתי שיש לו, יש לו כמה סכינים. טוב, בכל אופן, הוא אומר, תביא את הסכין, כנראה שזה היה מיוחד, הסכין הזה. טוב, תביא אותו. אומר לו, לא מחזיר לך. יצא בת קול ואמרה, תחזיר לו את הסכין. תן לו בחזרה את הסכין. למה? זה עבודה שלו. מה אתה רוצה, חבר'ה קדיש שיצאו לחלל? מצבות יצאו לחלל? צריך לצאת עבודה. יש מחר עבודה, אמבולנסים, יש עבודה ממשיכה, אתה לא יכול לעצור את המנוע. אז זה בבקשה, תשאיר אותו, הכל בסדר גמור. טוב, החזיר לו את הסכין, נשאר שם. אומרת הגמרא, יצא קריאה, אומר אליהו הנביא, אליהו הנביא עמד בשמיים וצעק, פנו מקום לבר ליווי, פנו מקום לבר ליווי, בבקשה תפנו מקום לרבי יהושע בן לוי, רבר ליווי הגיע, בבקשה תפנו לו מקום. רבותיי, מה קרה כהכרזה? בשמיים תמיד מכריזים, שאדם נפטר לבית עולמו, מכריזים. בשעה זאת נפטר זה וזה, מכריזים. שאדם גדול נפטר, אומרים, בשעה פלוני נפטר, כבוד קדושת הרב הזה והזה, ומכריזים בשמיים. מה השתנה עכשיו? רבי יהושע בן לוי לא בא בפטירה. הוא חי, הוא בא עם הגוף שלו. אתה לא יכול להגיד פנו מקום, כי אם הייתה הכרזה שהוא נפטר, היו מכריזים, ברגע זה נפטר זה וזה. מה נעשה כאן? פתאום אחד קפץ פנימה. אז בא אליהו הנביא, בן אדם עם גוף, הוא מסתובב בתוכו, הוא לא היה ראשון שהיה עם גוף, אבל זה מה שנקרא, יש כאלה שבאו בהזמנה. אליעזר בן אברהם בא בהזמנה, בתיה בת פרעה באה בהזמנה, חז"ל מונים כמה וכמה אנשים שעלו למרום. הופיע בחז"ל מ-9 אנשים שעלו למרום. נו, נפלא, אבל הוא לא בא בהזמנה, הוא קפץ. אומר לאליהו הנביא, רבותיי, פנו דרך, לבר ליווי, פנו דרך. יפה מאוד. כולם פנים את הדרך לראות אטרקציה. רבי יהושע בן לוי בא עם הגוף למעלה. אומרת הגמרא, הוא עבר ליה מקום שאני יושב שם, יושב רבי שמעון בר יוחאי, וראה את רבי שמעון בר יוחאי יושב על 13 כיסאות מזהב. רבי שמעון בר יוחאי יושב על 13 כיסאות מזהב. שמעתם? 13 כיסאות מזהב. יפה מאוד. מה זה? מה זה 13 כיסאות מזהב? אני יודע, אפשר לשבת על כיסא אחד, שתיים, אם אתה יש לך כיסאות פלסטיק, זה קצת מסוכן, תלוי מה המשקל שלך. אם אתה מעל 100 קילו, לא כדאי לשבת על כיסא פלסטיק, כי לפעמים הם לוקחים קצת התמתחות. הכיסאות האלה לפעמים מתעייפים, והם עושים ככה, ואז אתה מוצא את עצמך עייף ביחד איתם. לכן רצוי תמיד לשריין את זה עם עוד אחד, מה שנקרא, ליתר ביטחון, עוד שתיים, מה שנקרא, עד שיבוא הכתוב השלישי. ואתה יושב קצת יותר יציב. אחד זה מה שנקרא, כדאי שתחזיק את השולחן, אם במקרה וזה יוצא לחלט. טוב, בכל אופן, 13 כיסאות. מה אתה עושה עם 13 כיסאות? אתה צריך לעלות על סולם. כדי להגיע, הופ, לקפוץ, מדפיק זה, שאני צריך לקפוץ עליו. 13 כיסאות, צריך לעלות למעלה. מה זה, מה מונח כאן, מה? טוב, יצא ב-13 כיסאות. פונה אליו רבי שמעון בר יוחאי. שואל, תגיד, אתה בר ליווי? זה מה שהכריזו ההכרזה, מדובר עליך? אמר לו, כן. תגיד, אומר, נראתה קשת בימיך? ראו קשת? אמר לו, כן. ראו קשת. אומר, אז מה מכריזים עליך? אז אין אתה בר ליווי. אתה לא בר ליווי. אם מכריזים עליך ככה, ואתה קשת בימיך, אין אתה בר ליווי. אומרת הגמרא בלוי, זה לא נכון, לא נראתה הקשת בימיו של רבי יהושע בן לוי, זה לא נכון, אלא מה? הוא לא רצה לקחת קרדיט לעצמו, אז הוא אמר שלא נראתה הקשת. אומרת הגמרא שנראתה הקשת, למה יצא? לא נראתה הקשת בימיו. עד כאן דברי הגמרא, באמת לך כמה רבי יהושע בן לוי היה ענב. אני לא נכנס לשאלה שכל אחד שקורא את זה שואל את עצמו. תגיד, בשמיים, יש עוד מה שנקרא, אתה יכול להגיד כן נראתה, לא ראתה, אתה נמצא בואי לו מהאמס. פה אתה יכול להגיד, כן הייתי, לא הייתי, אני קטן, אני גדול. שם למעלה כבר אין, נגמר כל העניין, שם אתה מדבר אמת, אם לא יש לך תמונות, הכל בלייב. כן נראתה, לא נראתה, לא נראתה, אלא מה, רציתי, מה, נראתה, תגיד נראתה, לא נראתה, כי לא נראתה, מה מונח כאן בכל הסיפור הזה? טוב, נשאיר את זה למועד אחר. אלה הדברים בסייעתא דשמיא. כל אחד שואל את עצמו, מה זה הישיבה על 13 כיסאות, ועם ממה נפשך? אם כולם יושבים על 13 כיסאות, אז זה לא אטרקציה. הוא ראה את רבי שמעון בר יוחאי יושב על 13 כיסאות. ועל מה יושב רבי יוחנן בן זכאי? ועל מה יושב רבי יהודה הנשיא? ועל מה יושב רבי עקיבא? הרבי של רבי שמעון בר יוחאי. ומה יושב רבי מאיר? ועל מה יושב רבי יוסי? ועל מה יושב רבי יהודה? על מה הם יושבים? אם כולם יושבים על 13, אז זה לא אטרקציה.
אתה אומר שרבי שמעון בר יוחאי ישב על 13, סימן שמה? שזה אטרקציה. לא כולם זוכים לשבת על 13 כיסאות. אתה אומר רבי שמעון בר יוחאי ישב על 13. שמנו לב שרבי שמעון בר יוחאי ישב על 13, גם רבי שמעון בר יוחאי ישב במערה 13 שנה. אתה רואה שרבי שמעון בר יוחאי מחובר למה? מחובר ל-13. רבותי, אני רוצה לשאול אתכם, ואם נראתה הקשת בימיו, אסור לקרוא לו ברליבוי? פנו מקום לברליבוי, בבקשה, פנות מקום. אז נראתה הקשת בימיו. אני לא יודע, חז"ל הקדושים אומרים, בימיו של רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה הקשת. כך מופיעים חז"ל, רש"י מביא את זה פרשת נויה. אומר רש"י, לדורות חסר, יש ימים, שנים שלא היה הקשת. איפה? דורו של רבי שמעון בר יוחאי. לא נראתה הקשת. כך נופיע גם בשיר שחיבר הבן איש חי, כתוב שם שלא נראה קשת בימיו, כך הוא כותב, אלה הדברים שיש. טוב, נפלא ביותר. אז אין קשת. רבותיי, מה זה קשור לקשת? 13, קשת יושב ב-13, מה מונח כאן? כמובן, יש דברים נשגבים ונעלים, לא כל דבר אפשר לדבר. נאמר רק נקודה אחת. אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. קשת מסמלת רצון של הקדוש ברוך הוא להחריב את העולם. נכון? ברוך הוא אומר, אני רוצה להחריב את העולם, אני עושה עוד ברית ביני ובינך, אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, שמה? אני לא אחריב עוד פעם העולם. אלא מה? ברגע שאני ארצה להחריב את העולם, אז מה יהיה? יהיה קשת. יהיה קשת, אז תדע שאני רוצה להחריב את העולם. טוב, לא ניכנס לרגע איזה קשת זה מחריב את העולם, אם זה קשת בכל מיני צבעים, או זה קשת בצבע כחול, לא ניכנס, זה נושא נפרד על קשת. יפה מאוד. ראיתם פעם קשת? איך נראית הקשת? הקשת הולכת בכימור כלפי מעלה. ראיתם קשת? היא הולכת בכימור כלפי מעלה. נכון או לא? יפה מאוד. איך נראית קשת? כשאתה יורה בחץ וקשת, אחד הסיבות שנוהגים בהרבה מקומות שיש אדמו"רים, לקחת חץ וקשת ולראות. כך נוהגים הרבה אדמו"רים, לקחת חץ וקשת לראות. למה? כי היות רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה הקשת בימיו, לא רואה את הזכות הזאת, לוקחים קשת, לוקחים כזה מקל עגול, ועושים מקשת, אני מתאר לעצמי שהיום כבר יש קשת מכסף בטח, אבל בכל אופן, לקחו כזה קשת, ויורים איתו. יפה מאוד, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. כשאתה יורה בקשת, הכימור לאיזה כיוון? אליך. אתה מושך בקשת, נכון? אתה מושך בקשת, אז מה אתה עושה? הקשת הוא ככה לכיוון שלך, כאן נמצא המיתר, אתה שם את החטא, שולח אותו הלאה, אז הכימור אליך. רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אותנו, אז איך היה צריך להיות הקשת? מה זה הפוך? הכימור היה צריך להיות איך? כלפי מעלה. כלפי מעלה. הכימור איך הולך? הכימור היה צריך להיות כלפי מטה, כוון אלינו. הקשת איך נראה? שהכימור הוא כלפי מעלה. אז מה פירוש הדבר? אם הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אותנו, רוצה להשמיד את העולם, אז איך להיות צריך להיות הקשת? באיזה כיוון? שהכימור יהיה כלפי מטה. הוא יורה בנו. זה הקשת. ואיך נעשה הקשת? הקשת הוא הפוך, הוא כלפי מעלה. אז מה אומרת הקשת? העוד ברית אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אתם יורים בי. זה הקשת. קשת פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, לא שאני רוצה להשמיד אתכם. אתם לוקחים ויורים בי. זה מה שאתם עושים. אומר הקדוש ברוך הוא, היות ואתם יורים בי, אני אשמיד אתכם. אז לא שהציבור הוא להשמדה. הסיפור אומר הקדוש ברוך הוא, אתם יורים בי. רבי שמעון בר יוחאי, אומרים חז"ל, הצליח להחדיר בדור שלו אהבת קדוש ברוך הוא כל כך גדולה, שרבי שמעון בר יוחאי אומר, בפרשת תאזינו, פתח רבי שמעון ואמר, אני לדודי ועלי תשוקתו. כל ימין דתקנה דתקתרה בעלמא, בחד כתירה התקתרנה. במי? בקדוש ברוך הוא, ובגינדה, בגין כך, אשתה ועלי תשוקתו. לכן מה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל עבודת החיים שלי, כל החיים שהייתי כאן בעולם הזה, עבדתי על דבר אחד, אני לדודי ועלי תשוקתו. זה רבי שמעון בר יוחאי. ואת זה, את התשוקה לקדוש ברוך הוא, את התשוקה לדבקות בקדוש ברוך הוא, את אהבת עם ישראל הקדוש ברוך הוא, הצליח רבי שמעון בר יוחאי להחדיר לכולם. כמה זה אהבה בגימטריה? 13. היות והוא הצליח להחדיר אהבה של אני לדודי ועלי תשוקתו, לכן הוא ישב על 13 כיסאות. למה? כי הגימטריה של 13 זה
אהבה. היות והוא הצליח להחדיר אהבה בעם ישראל, לכן המידה שלו היא 13 ב-13 כיסאות. בא מהר"ל בחידושי האגדות שם במסכת תשובות, אומר המהר"ל, דע כי המספר 13, אומר המהר"ל, המספר 13 הוא מספר שמבטא שלמות. שלמות. למה הוא מבטא שלמות? אומר המהר"ל, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, כתוב בסוף מסכת אוקצין, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות, שנאמר להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם המלא. אדם עולה לעולם הבא, יש לו 310 עולמות, נכון? ואשתו באה, כמה עולמות יש לה? גם 310, ביחד יש להם 620. לכן אנחנו מברכים בברכת חתונה, מה מברכים? יסיס עלייך אלוקייך כמסוס חתן על כלה. כמה זה יסיס? יסיס זה יש, פעמיים יש, נכון? יש, יסיס זה פעמיים יש, מה? 310 לאיש ו-310 לאישה, ביחד זה כתר. יסיס עלייך אלוקה, כמסוס חתן על כלה. אומר המהר"ל, 310, כמה זה ממספר קטן? 13, 300 זה 3 ו-10 זה 1, גימטריה 13. וככה הוא אומר, זה המספר הזה שמבטא את מה? מבטא את 13, מבטא שלמות. השלמות של 13. איפה תמצא 13? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. כמה זה אחד בגימטריה? 13. אדם שהוא יחיד בדורו, אדם שהוא מיוחד בדורו, ואין בדור מישהו אחר, הוא מה שנקרא מיוחד בדורו, אדם שמיוחד בדורו, אדם כזה זוכה ל-13 כיסאות, כי הוא אחד, הוא מיוחד, זה האחד. עד כאן הדברים שמופיע במהר"ל. אומר המהר"ל דבר נפלא ביותר. בוא ותראה, אומר המהר"ל. מצאנו גמרא במסכת תענית דף כ"ה, אומרת הגמרא, רבי אליעזר בן פדת היה עני מרוד, כך אומרת הגמרא, היה עני מרוד, הוא לא חש בטוב, הלך לרופא. הלך לרופא, אמר לו הרופא, לך תקיס דם. הקזת דם היה פעם חלק מהתרופה, כל אחד שלא חש בטוב שלחו אותו להקיס דם. היו הרבה אנשים גדולים שעבדו בהקזת דם. מה עשה? קראו להם אומנה. אומנה, היה יהודי גדול, קראו לו אבא אומנה. כך מספרת עליו הגמרא שם, שהוא זכה לביקור, קיבל דרישת שלום מהשמיים, כך מספרת הגמרא. מספרת הגמרא, רב אליעזר בן פדת, רב אליעזר בן פדת, לא הרגיש טוב, הלך לרופא, נתן לו פתק לעשות הקזת דם. הלך לאומנה, שהוא גם לבקר אצל האומנה, אמר לו האומן, יש לך בבית מה לאכול? אתה חייב לאכול, למה? מי שנותן דם, חייב אחרי זה לאכול סוכר, שוקולד, דברים טובים. צריך לגמור, אני לא אומר לכם חצי חבילה, אבל קפה ביחד עם חצי חפיסת שוקולד, לאכול זה ממריץ בחזרה, אפשר להשתמש גם ב-8-9 רוגלח בשעת הדחק, אבל בכל אופן, כדאי שיוכל, מי שפעם תרם דם בתל השומר, יודע שיש שם עוגות בוקר ושוקו, לפעמים יש מדה פה ליד איסקוביץ', יש מדה, יש שם ארוחות, קיגל וצ'ון, דברים טובים, שמחזק את המערכת אחר כך, בציאת הנשמה. טוב, אז מי שהולך, חייבים יכול משהו כדי להמריץ את הדם, סוכר. הוא בא הביתה נבך, אין לו שום דבר בבית. לא סוכר, לא קוצקוץ סוכר, שום דבר, אין אפילו קוביות של סוכר, שום דבר אין בבית, ארון ריק, אפילו מציות שנטחנו אחרי פסח. אין שום דבר, שום דבר אין שם, הכל נטחן עוד לפני פסח, אין כלום. הכל ריק. הוא צריך לאכול משהו, הרופא אמר צריך לאכול, מה עושים? הוא ראה על החלון שאשתו שתהיה בריאה, קנתה שיני שום ערב פסח, כלואים כאלה, אתם יודעים, כמו צמות, מצודרים על החלון, הוא אמר, מה זה משנה סוכר לבן, שום לבן, נוכח שום, הכל טוב, מה זה משנה, יקר לבן לבן, עשה גזיר השובר. בקיצור, הוריד אחד כזה, חילף אותו, הכניס אותם אחד אחרי השני. שום עושה בדיוק ההפך מסוכר. מה עושה שום? מוריד לחץ דם. אחד שסובל מלחץ דם, אומרים לו, להוריד, לא, לקחת שום. יש אנשים בולים כל בוקר, 5-6 שיני שום, זה מה שעושה טוב למה. זה קיצור, יש כאלה שאוכלים שום, נפלא. בקיצור, הוריד מהחלון, אחר כמה, במקום שימריץ לו את הדם על ידי סוכר, קיבל מה? נפילת לחץ דם, מה שנקרא בעברית, קוראים לזה היפו. כך קוראים לזה היפו. קיבל את זה, פס, נפילה, ופשוט צנח על הרצפה. מזל, לא דפק לא את הראש ולא את האגן, החזיק את עצמו, והשתתח על הרצפה, ונשכב. השעה הייתה 9 בבוקר, ב-11 מתחיל השיעור בישיבה, הוא לא הגיע. הוא לא בא, בחיים לא קרה שהוא איחר. קרה שהוא לא בא, הוא הודיע קודם, הוא אמר, ניצור את השיעור בבוקר, נשור, אבל לא לבוא, מה נחר שמי, לא הדבר כזה. בקיצור, מה היה? כל התלמידים באים אליו הביתה,
לבקר אותו. ברוך השם, נכנסים כל התלמידים, רואים אותו שוכב על הרצפה, שרוע, החבר'ה נבלו, השם ירחם. אחד התלמידים לוקח את היד של הרבה, בודק אם יש דופק, אומר כן, יש דופק, ברוך השם. אמנם לא 120, אבל ככה רגוע, על 65, ברוך השם, מה שנקרא ברילקס, יפה מאוד. אחרי מסתכלים על הרבה, פתאום רואים שהרבה, העיניים שלו זולגות דמעות. נו, זולגות דמעות, מסתכלים, אומר, מה קבר עליו, פתאום דמעות. אחרי כמה דקות רואים אותו מחייך מאוזן לאוזן, יפה מאוד. ואחרי זה פתאום רואים ניצוץ, יוצא לו מהמצח, הוא פותח את העיניים, רואה את כל הישיבה שמה. אומר, חבר'ה, מה קרה? לא רבה, 12 ו-10, ואחד שראית צריך לבוא, מה, 12 ו-10? הוא אומר, כן, הוא אומר, מה קרה? למה לא באתי? הוא משחזר, שבבוקר הוא נתן דם, ובמקום לאכול צוקר, אכל שום, ואז מה קרה? קיבל איפו, וצנח על הרצפה. שואלים אותו, התלמידים שלו, רבה, אפשר לשאול שאלה? למה צחקת? למה בכית? למה צחקת? ומה זה הניצוץ שיצא לך מהמצח? אמר להם רבי אליעזר בן פדת, ששכבתי על הרצפה, זכיתי לביקור חולים. אתם יודעים מי בא לבקר אותי? מי? הקדוש ברוך הוא, שכינה נמצאת למעלה מראשותיו של חולה. מי בא לבקר אותי? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בא, שאלתי ריבונו של עולם, עד מתי אני אסבול את הסבל הנורא הזה? עד מתי? אין בבית עוגיה, אין בבית מג'הול אחד, תמר, בסדר, עוגיה נגיד לא טובה. מג'הול זה, זה הממתקים של הקדוש ברוך הוא. זה הסוכריה הכי מתוקה של הקדוש ברוך הוא. נו למה אין בבית מג'הול? וזה אפשר גם כמה, זה מג'הול שנתחן אחרי פסח גם אפשר. הכל בזה גם קשור לפסח, נו אז מה הבעיה? נו נפלא ביותר, אין תמרים בבית. אמר לו שואלם, עד מתי אני אהיה אני מרוד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות עשיר? אומר לו, למה לא? חלק מהחיים הייתי אני, עכשיו שיתחלף. אמר לו, כדי שיתחלף, אני צריך להחזיר את העולם לתוהו ובוהו, ואז אולי תיוולד במזל של עושר. אמר לו, מה? אומר, אני אהפוך את העולם לתוהו ובוהו, ואז אולי תיוולד במזל. לא, מה, מה? אתה הופך את העולם, אז אולי? חשבתי, אתה הופך את העולם, ואני בלגי את החדש. אומר לו, לא, אולי נבדוק. נעשה הפיכה, נראה. אמר, כולו, אי ואולי. שואל אותו רבי אליעזר בן פדת, ריבונו של עולם, אני לקראת הסוף או לקראת ההתחלה? איפה אני? איפה אני? אני בן 50, יש לי עוד 70 שנה לחיות או 50 או 30 שנה? תגיד איפה אני? אמר לו, אתה יותר קרוב לסיום מאשר להתחלה. כששמעתי את זה, פרצתי בבכי. יפה מאוד. זה כבר בכי מלוח. יפה מאוד. טוב, אז זה החלק הזה. פרצתי בבכי. יפה מאוד. אמרתי לקדוש ברוך הוא, יחי לא בעיניים, זה המצב שאני לקראת הסיום. תשאיר אותי כבר ככה, בלי שוקולד, בלי שום דבר, שישאר כבר ככה. אמר לי הקדוש ברוך הוא, יאן, לא ביקשת שאני אהפוך לתוהו ובוהו, כדי שתהיה עשיר, אני אראה לך מה מחכה לך בעולם הבא. מה הראיתי לו? הראה לו הקדוש ברוך הוא 13 נהרות של הפרסמון. אמר לו, זה השכר, לכן חייכתי. אומר הספר מהר"ל, מה הראה לו? 13 נהרות של הפרסמון. למה אין 12 כנגד 12 שבטים? למה? סימן שאדם מיוחד זוכה לשכר שמה נקרא? 13, זה המספר. זה המספר, אומר המהר"ל. אז רבי שמעון בר יוחאי, שהיה איך עוד? היה מיוחד שבדוירוי, הוא היה קשת, זה המספר שלו. נפלא ביותר. עד כאן הדברים, בסייעתא דשמיא. רבותיי, בואו נראה עוד נקודה אחת. בא רבינו בחיי. רבינו בחיי על הפסוק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, פרשת ואתחנן, אומר רבינו בחיי, ודע, כי לא נברא גן עדן וכל מעלותיו, כי אם לאותם המייחדים בכוונה, כי המודה בייחוד כופר בעבודה זרה, והמודה בעזרה כופר בייחוד. אומר לנו רבינו בחיי, אחד שאומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, מה הוא עושה? הוא מודה בייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא כופר בעבודה זרה. וכל המודה בעבודה זרה כופר בייחוד. אומר רבינו בחיי, וגהנום ושבעת מדוריו לא נבראו אלא לעובדי עבודה זרה. הגהנום וכל המדורים מי הולך לעובדי עבודה זרה, ומפני זה תמצא בפרשת בראשית י"ג פעמים את המילה גן. בפרשת בראשית 13 פעמים את המילה גן. ובפרשה זו, פרשת ואתחנן, תמצא י"ג פעמים את המילה אש. וזה למען הודיעך, כי כל המכוון באחד, אתה אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואתה מכוון אחד, השם אחד, 8 רקיעים ו4 רוחות השמיים, כמה זה ביחד? 13. כמספר י"ג מידות של רחמים, ניצול מאישה של גהנום, שהוא 13,
וזוכה לגן עדן וכל מעלותיו, שם 13, כי יש 13 פעמים את המילה גן בפרשת בראשית. וכמו שאמרו חז"ל, מוסיף רבינו בחיי, רבי יהושע בלוי אשכחה לרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי מצא את רבי שבשבי, איפה? בשעה שהוא הגיע לעולם האמת, אמרו פנו מקום לבר ליווי, פנו מקום לרבי ווי, היכן ישב רבי שמעון בר יוחאי, השלוש עשרה כיסאות, לפי שישב בשלמות של גן עדן, למה? לפי שייחד את השם והיה מכוון בייחוד. ועד כאן הדברים שכותב רבינו בחיי בפרשת ואתחנן. בא הספר מטה מוישה ואומר יעבר יפה מאוד על הדרך. רבותיי, אם אתה מוריד את השין משמע, אתה מוריד את השין משמע, מה נשאר לך? נשאר לך מה, נכון? ממעין, זה מה שנשאר לך. אם אתה מוריד את האלף מאחד, אז מה נשאר? אחד. נשאר לך? חד, חד דלת. אומר, מה פירוש הדבר? אומר, אם אתה מוריד את השין משמע ואלף מאחד, נשאר לך המילה אש. שין משמע ואלף מאחד זה אש. מה זה? שמי שמייחד את שמו של הקדוש ברוך הוא זוכה לגן עדן 13, ומי שלא מייחד את שמו של הקדוש ברוך הוא זוכה למה? ל-13 פעמים של אש. אז אם אתה מוריד את הייחוד של השם, אתה מייחד אותו, אתה מוריד את האלף של איחוד, ואתה מוריד את השין של שמע, מה קיבלת? אש. אומר רבינו בחיי, אש זה ה-13 פעמים שמופיע פרשת ואתחנן, כנגד 13 פעמים של אש שנמצא בגיהנום. אומר המטה מוישה, אז מה נשאר? מם עין משמע, וחד דלת מאחד. מי הם? אלה ארבעה אנשים. מי הם? חנניה, עזריה, ומה? מישאל ודניאל. מה זה? אז חד דלת מזה, חנניה ודניאל. ואחרי זה יש לך מם עין, מה יש לך? יש לך מיכאל ועזריה, זה מה שיש לך. פירוש הדבר, שאלה ארבעה אלה. מה אלה? ורמז, שמי שקורא קריאת שמע בכוונה, ניצול מהאש, כמו חנניה, מישאל ועזריה ודניאל. עד כאן הדברים שכותב הספר מטה מוישה בסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, אני רוצה רק לשאול שאלה. 13, אתה רואה כאן שהמספר 13 זה מספר שמחבר אותנו עם רבי שמעון בר יוחאי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, גמרא בסוכה דף ממה, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין, ואלמלא אלעזר בני אמי מיום שנברא עולם ועד עכשיו, ואלמלא יותם בן עוזיה עמנו משנברא העולם ועד סופו. שמעתם? רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את כל העולם מן הדין. אתם יודעים מה זה לפתור את כל העולם מן הדין? אם רבי שמעון היה עכשיו פותר את כל העולם מן הדין, סוגרים את בית חולים תל השומר, שם הכל דינים, רק מחלקת יולדות נשאר פתוח, לא צריך, יש לנו פה מעייני הישועה. אתה סוגר הכל, סוגר הכל, אתה עושה מה? יש שם בניין א', בניין א' מזרח, בית מזרח, שם יש ישיבה קטנה וישיבה גדולה וכולל אברכים, ואתה עושה ברוך השם תעשייה, יש שם איזה 50, 60, 70 דונם, אתה עושה שם קריה לבני תורה, ברוך השם על הצד טוב, הוא מוציא את כולם, ילדים, שחרר אותם. בלינסון, אתה ברוך השם פותר אותו, יש שם מגדל ששה, אתה עושה אותו ששה, ועושה אותו ברוך השם שיהיה עוד 20 קומות ששה, ואתה עושה בניין של תורה, ברוך השם הכל בסדר גמור. הלכת פה, בית חולים השרון, הקמת ברוך השם איכילוב, סייעתא דשמיא, וולפסון, צריך להשאיר שם את הגליל בצפון בשביל הערבים, אבל בכל אופן, הכל אפשר לסדר את זה על אתר הטוב ביותר. פותר את כל העולם מן הדין, אתם מבינים מה זה? רבי שמעון בר יוחאי אומר, יכול אני רבותיי, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. לא, צער מערה. הצער המערה שהיה לו במערה, החורים שהיה לו, אשריך שראיתני בכך, אני יכול לפתור ביחד עם הבן שלי, מהיום שנברא העולם ועד עכשיו. אם יותם בן עוזיהו בא, הוא לא היה לו צער מערה, הוא עשה כיבודיו, יכל להיות עד סוף העולם. כך אומר שם רש"י. רבותיי, אני רוצה להבין מה מונח כאן, מה הסוד הטמון כאן, בכל הנושא הזה של רבי שמעון בר יוחאי. בא הספר לבנת הספיר, הוא הספר שכתב אותו בנו של רבי יהודה החסיד, קראו לו רבי דוד. הוא כותב דבר נפלא, בוא נראה דבר נפלא. תחזי, כותב הזוהר הקדוש בפרשת בשלח, לתרשו לבני אלמה, למי מרמילין סטימין ולפרשלון, בר מבוצינה קדישה, רבי שמעון, דאקוד שבריחו, הסתכם על ידוי. אף אחד לא יכול לתת לבאר דברים סתומים, רק המנורה הטהורה, רבי שמעון בר יוחאי, הוא יכול לפרש דברים סתומים. אומר על לבנת הספיר, מה זה הדברים הסתומים ועל מה מדובר כאן?
כותב הספר למנת הספיר, אני אומר את זה בלשון הקודש. אומרת הגמרא במסכת פסחים דף נ"ד, אחד מעשרה דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. מה נברא בערב שבת בין השמשות? אחד מהם המערה שבה נגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. איך קוראים לזה? קוראים לזה נקרת הצור. שם נגלה הקדוש ברוך הוא למי? למשה רבינו. יפה מאוד. אותה מערה נגלה הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא. אליהו הנביא, כך כותבת הגמרא. בפר מלאכים, פרק י"ט, מופיע שאליהו הנביא הגיע מחורב ליל המערה, שואל אותה הקדוש ברוך הוא, מה? מה אתה מחפש פה? כך הוא שואל אותו. מה לך? וילך עד הר אלוקים חורב, ויבוא שם על המערה וילן שם. אומר לה הקדוש ברוך הוא, מה אתה מחפש שם במערה? כך הוא שואל אותו. נפלא ביותר. אומרת הגמרא, זו המערה שהייתה למשה רבינו, וגם אליהו הנביא היה שם. מתי נבראה המערה הזאת? בערב שבת בין השמשות. אומר הספר לבנת הספיר דה, אני רוצה לומר לך, אותה מערה שנגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו ואליהו הנביא, זו המערה שהתחבא בה רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו. זאת המערה. תשאלו אותי שאלה פשוטה. המערה של הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בשנה, איפה הייתה? בחורב. שם היא הייתה בהר חורב, שם זה היה. המקום שבו היה אליהו הנביא, איפה זה היה? בהר חורב. מה כתוב? כתוב בפסוק. וילך עד הר האלוקים חורב, ויבוא שם אל המערה. אז איפה זה היה? בחורב, שם הייתה המערה. זה הנקרא שנקראת בנקרת הצור. נקרת הצור זה המערה של מוישה רבינו, ונקרת הצור זה המערה של אליהו הנביא. יפה מאוד. אומר הספר לבנת הספיר, זו המערה שישבו בה רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות המערה נמצאת בחורב? רבי שמעון בר יוחאי ישב או בפקיעין או בלוד. אז איך הוא מגיע לשם? התשובה פשוטה מאוד. אומר הספר שמן ראש, כותב הרב פרידמן בספר שלו, כדאי הוא רבי שמעון, שניהם הולכים באותו קו. כתוב במדרש, מדרש שוחר טוב בתהילים, מזמור סמכת, מביא את זה ילקוס הראובני בפרשה סיטרוי. הקדוש ברוך הוא לקח את הר המוריה מארץ ישראל במעמד הר סיני ושם אותו איפה? בהר סיני. לקח את הר המוריה כחלה נתלשת מן העיסה, אומר המדרש. לקח את הר המוריה ושם אותו על הר סיני. כשם שהקדוש ברוך הוא העביר את הר המוריה להר סיני, כך הקדוש ברוך הוא העביר את המערה מהר סיני לארץ ישראל. המערה הזאת שהיו בה מוישה רבינו ו... אליהו הנביא, עברה לארץ ישראל. מי ישב שם? מי ישב שם? רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו. אומר הזוהר הקדוש, בכל יום היה מגיע אלינו ללמוד אליהו הנביא. כמה פעמים ביום? פעמיים ביום. הוא בא, כך אומר הזוהר, ואליהו הנביא היה בא אלינו ללמוד איתנו פעמיים ביום. מה עושה שם אליהו הנביא? כי אליהו הנביא הכיר את המערה הזאת. זו המערה שבה הוא היה בשעה שהוא רצה לקטרג על הקדוש ברוך הוא. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה לקטרג פה במערה הזאת? במערה הזאת נגליתי למשה רבינו ולימדתי אותו מה? 13 מידות של רחמים. אתה בא לקטרג ולומר שעם ישראל עברו בריתי? לא ייתכן דבר כזה. כך הוא אומר לו. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. מה קרה במערה הזאת? במערה הזאת ביקש משה רבינו לאחר שעם ישראל חטא בעגל. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, הרף ממני ואשמידם, אומרת הגמרא, מלמד. שתפסו הקדוש משה רבינו לקדוש ברוך הוא בידו ביד שלו. מה אומר לקדוש ברוך הוא? משה רבינו תופס, אומר הקדוש ברוך הוא, הרף ממני, תעזוב אותי. אלמלא מקרא שכתוב אי אפשר לאומרו. משה רבינו תפס את הקדוש ברוך הוא, אומר, בבקשה, הרף ממני. אומר הקדוש ברוך הוא, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. מה אמר משה? בשום פנים ואופן לא. ימות משה ואלף כיוצא בו ולא תיפול ציפורן מציפונם של ישראל. בשום פנים ואופן לא. מה פתאום? ומאין? אומר משה רבינו, מחן הנה מספרך אשר כתבת. ואחר שהקדוש ברוך הוא נעתר לבקשה הזאת, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מצאת חן בעיניי. והיות ומצאת חן בעיניי, מה יהיה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה תעמוד בנקרת הצור, אתה רוצה לדעת את כבודי. מה זה כבודי? כבוד זה בגד. בגד, נכון? קרא לבגד, קרא מכבדותה. אתה רוצה לדעת את הכבוד? אתה רוצה לדעת את הבגדים שבהם אני מתלבש כאן, שאני עושה דינים? אתה רוצה לדעת? בבקשה, אני אגלה לך י"ג מידות של רחמים. ונתפצה על הצור, והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפי עליך, עד עוברי.
אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגלה לך יהודים במידות של רחמים, ויעבור השם על פניו, ויקרא השם השם כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נושא חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה, גילה לו את כל ה-13 מידות של רחמים. מה כתוב בפסוק? ויאמר השם אל משה, גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיניי, ועדך בשם. מה זה המילה ועדך בשם? הוא יגלה לו לכאורה י"ג מידות של רחמים. עד כאן הדברים. רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ענה חמי בעיניי, קליסר מיכלין קליפין כמוהי ונהירים קיבוצינן. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני ראיתי לנגד עיניי י"ג מידות של רחמים, והיו מאירים לפניי כאבוקות, אומר רבי שמעון בר יוחאי. אני ראיתי 13 מידות של רחמים. מה זה 13 מידות של רחמים? אומרים המפרשים דבר נפלא ביותר, הקדוש ברוך הוא גילה למוישה רבינו את הסוד של י"ג מידות של רחמים. בא רבי שמעון בר יוחאי וביקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה ריבונו של עולם, גם אני רוצה לדעת 13 מידות של רחמים. למה אתה רוצה לדעת מידות של רחמים? פשוט מאוד, כי הגמרא מספרת במסכת שבת, בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה, שאלו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? מה אמר? לקבל את התורה בה. מקבל את התורה, מה? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. נכון? ככה הם אמרו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אשב להם תשובה. מה אמר? אני מפחד שישרפו אותי, אכול בכיסא כבודי, ואשב להם תשובה. מה אמר משה? אנוכי השם אלוקיך שאותיך ממצרים את עבדים. הייתם במצרים? לא. לא ילך אלוהים אחרים על פניי, יש פה שמיים אלוקים? לא. כתוב נכון עוד שם בשבת, אתם עובדים שישה ימים? לא. כתוב כבד תביך, יש לכם הורים? לא. כתוב לא תרצח, אתם רוצחים? לא. לא תנף, יש לכם נשים? לא. כל זה לא רלוונטי. אז מה אתם רוצים? יצרה יש לכם, קנאה יש ביניכם, שנאה יש ביניכם, שום דבר. כולם אהובים, כולם רובים, כולם קדושים, כולם, כולם, כולם. מה אתם צריכים תורה? מיד כולם הודו לו. כולם, אפילו השטן נתן לו מתנה. מה נתן לו? תורת. אומר הפסוק, עלית למרום שבית, שבי, לקחת מתנות באדם. אומר המגלה עמוקות, איזה מתנה הוא הוריד איתו למטה. אומר המגלה עמוקות, אופן עין, שבית שבי, שהוא ירד למטה, הוא ירד עם הנשמה שנקראת שבי, שמעון בר יוחאי. ירד משמיים, אומר, מתנה אחת קיבלתי, הוצאתי את הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי. יוצא שמה? כותבים כל המפרשים שרבי שמעון בר יוחאי היה ניצוץ מנשמתו של משה רבינו. היות בו היה ניצוץ ממשה רבינו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, דע לך, גם את הדבר הזה אשר ביקשת אעשה, כי מצאת חן בעיניי ואדעך בשם. מה זה שם? שם ראשי תיבות, שמעון משה. שני אנשים, אני אגלה להם את ההנהגה שנקראת י"ג מידות של רחמים. יוצא שמה? שרבי שמעון בר יוחאי נכנס למערה של משה רבינו. מה היה במערה של משה רבינו? היה נקראת הצור. זה המידה הזאת. זאת המערה שנבראה בערב שבת בין השמשות. זו המערה שנכנס עכשיו מי? רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, נוכל להבין עכשיו. מה? בר יוחאי, מושב טוב ישבת. המושב טוב זה לא הכיסא. המושב הזה היה של משה רבינו. זה המושב שנקרא מערה. אומר המדרש, ויהי קורא בו, ויהי קורא אל מוישה. אומר המדרש, 10 שמות יש למוישה רבינו. אחד השמות שנקרא משה רבינו נקרא טוב, כך הוא נקרא, ותרא אותו, כי טוב הוא. טוב זה נקרא שם של מוישה, קראו לו טוב, קראו לו טוביה, קראו לו כל השמות שחז"ל מביאים שם, 10 שמות קראו לו. בר יוחאי, מושב? מה זה מושב טוב ישבת? זה המושב שישב בו כבר טוב. מי זה הטוב שישב שם? מוישה רבינו שנקרא טוב, הוא ישב שם. במערות צורים שעברת, עבדת, מה זה מוצא במערות צורים שעמדת? אז אם אתה אומר מערת צורים, אז זה מערה אחת. אבל אם אתה אומר מערות צורים, זו המערה שהייתה אצל משה רבינו, ועברה לאיפה? עברה לאיפה? לפקיעין או ללוד. במערות צורים. למה מערות? מערה. הפשטו זה מערה שעברה. אז יש לך מה שנקרא? יש לך שניים. אלא המערה שלך גם מערה של מוישה, גם אליהו, וגם ביחד עם רבי שמעון בר יוחאי. יוצא שמה? שהמקום הזה שבו ישב רבי שמעון בר יוחאי, זו המידה שנקראת בשם מערת צורים שעמדת.
אם ככה בעזרת השם, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. אם שניהם ביחד מחוברים, נוכל להבין שמוישה רבנו נקרא בשם טוב, אומר לנו רבי שמעון לוי בר יוחאי, מושב טוב ישבת. מה מושב טוב? מושב שישב בו טוב ומוישה רבנו שם ראית. במערות צורים שעמדת, שם כניחה. למה? ושמתיך בנקרת הצור. עד עוברי, מה מערות צורים? זה המערה של מוישה רבנו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר לנו הארי הקדוש בליקוטי הש"ס, מסכת שבת ודעה, כי מוישה רבנו ורבי שמעון בר יוחאי יש להם חיבור, כי רבי שמעון בר יוחאי היה ניצוץ ממשה רבנו. כך כותב הארי הקדוש, וכמו שמשה ברח מפני חרב פרעה והשליק שלמותו שם במדבר, ככה רבי שמעון בר יוחאי ברח מפני הקיסר והשיג שלמותו שם במערה, המדבר הבלוד. וכמו שמוישה רבנו הרג את המצרי ומה על ידי שם, ככה רבי שמעון בר יוחאי הרג את רבי יהודה בן גרים על ידי העיניים, היה להם מכנה המשותף. וזה מה שנאמר, אומר גלי ארוכות, עלית למרום שבית השבי לקחת מתנות באדם. מה זה השבי לקחת מתנות באדם? זה החיבור של שניהם ביחד. יוצא שהמערה הזאת, זאת מערה של י"ג מידות של רחמים, זאת המערה שבה אליהו הנביא ורצה לדבר על עם ישראל, עזבו בריתי, מה אומר לה הקדוש ברוך הוא? ויאמר לו, מה לך פה אליהו? ויאמר כנו קינאתי להשם אלוקי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל. שואל הקדוש ברוך הוא, פה במערה הזאת של י"ג מידות של רחמים, אתה מדבר דברים כאלה קשים על עם ישראל? במערה הזאת שמוישה רבינו עומד, ויחל משה את פני השם אלוקיו. משה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, כאן אתה מדבר דברים כאלה על עם ישראל. לכן הוא שואל אותו, רבותיי, זו המידה של רבי שמעון בר יוחאי. בא רבי שמעון בר יוחאי ומבקש מהקדוש ברוך הוא, מה? אני רוצה גם לדעת. אומר רבי שמעון בר יוחאי, למה? כי משה אמר, ודעך בשם שמעון ומוישה, אני גם רוצה לדעת, י"ג מידות של רחמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין שום בעיה. מוישה רבינו, מצאת חן בעיניי ודעך בשם. הוא זכה בשם, אבל אתה לא תקבל את זה במצאת החן בעיניי. אתה תצטרך לעבוד על זה. כמה זמן צריך לעבוד על זה? 13 שנה. אם תעבוד 13 שנה, תקבל את המתנה שנקראת י"ג מידות של רחמים. זה השלמות שתקבל. יוצא שמה? שאחרי ששבית השבי, משה רבינו הוריד את הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי, שהיה חלק מניצות נשמתו, עכשיו מה הוא רואה? הוא זוכה לדבר הכי מבורך. הוא זוכה לדעת את ה-13 מידות של רחמים, איך מה עובד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מהמידה של הקדוש ברוך הוא. זה הכל עבר רבי שמעון בר יוחאי ודעך בשם. כדי להיות שמה לקבל 13 מידות של רחמים, מה צריך לעשות? להיות 13 שנים בתוך מערה, לצאת משם עם אשריך שראיתני בכך, אז אתה מקבל את המתנה הנפלאה של י"ג מידות של רחמים. רבותיי, מוישה רבינו ורבי שמעון בר יוחאי יש להם חיבור. לכן אם אתם יודעים, ביום זין באדר, יום פטירתו של מוישה רבנו, כולם נוסעים לאיפה? למירון. מה אתה מחפש במירון? מוישה רבנו נפטר. מה אתה נוסע למירון? מה התשובה? שהוא ניצוץ מהנשמה שלו, לכן כולם עולים למירון. זה הזמן שלו. רבותיי, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. מוישה רבנו סיים את החיים שלו. איך הוא סיים את החיים? מה אמר? וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. וזאת הברכה. כך הוא מסיים את החיים שלו. איך מסיים רבי שמעון בר יוחאי? באיזה פסוק? כי שם ציווה השם את הברכה. זהו גמר. חיים עד העולם, הוא כבר לא אמר, כך אמרו התלמידים שלו. המילים האחרונות שלו זה היה הברכה. זו המילה. במקום שמוישה רבינו גמר, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים לפני מותו, גומר רשמי באיזה מילים? כי שם ציווה השם את הברכה, בלי חיים עד העולם. מה זה שם? ראשי תיבות, שמעון מוישה. מה שכתוב שם, ידעתיך בשם, שמעון מוישה, עכשיו זה בא לידי ביטוי. כאן ברכה וכאן ברכה, זה הסיום של שניהם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אף אחד חוץ ממני לא יכול לפתור את העולם מן הדין. יכול אני לפתור את העולם מן הדין? למה אתה ולא אף אחד אחר? למה לא רבי עקיבא, הרבה שלך? סרקו את בשרו מסריקות של ברזל. למה הוא לא יכול לפתור? כי אני היחידי שהוא המשך של מוישה רבנו, שביטל את הגזרה של חטא העגל על ידי י"ג מידות של רחמים. אני יודע את הסוד של י"ג מידות של רחמים. לכן מה? לכן אני יכול לעשות את זה. זו המידה של רבי שמעון בר יוחאי שיכול לפעול בעניין הזה. כי מוישה רבנו מה? ודעך בשם, כי שם ציווה השם את הברכה.
אומר החתם סופר, ל"ג בעומר הוא היום שבו החל לרדת המן. ל"ג בעומר הוא היום שרשב"י יצא מן המערה. ל"ג בעומר הוא היום שרבי עקיבא התחיל ללמד את התלמידים שלו. ל"ג בעומר הוא יום פטירתו של רשב"י. אומר החתם סופר, י"ח באייר הוא יום ההתחלה של הירידה של המן. למה ירד דווקא בל"ג בעומר? כי יש חיבור בין רבי שמעון בר יוחאי לבין משה רבינו. אומרת הגמרא, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, המן בא בזכותו של משה רבינו. לכן ביום פטירתו של רשב"י, היום ההוא שיצא מן המערה, אז התחיל לרדת המן. כך כותב החתם סופר, דבר נפלא ביותר. אם ככה, אומר לנו הספר עוד יוסף חי, לבן איש חי, דבר נפלא בחלק הדרושים שלו. משה רבינו ביקש להיכנס לארץ ישראל, הוא לא זכה. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא תיכנס. למה? הקטע את הסלע במקום לדבר, לא תביא. מבקש משה רבינו ואתחנן אל השם, אלי בעת אל אמור, העברה נא ואראה את הארץ הטובה הזאת. שואלת הגמרא, וכי לאכול מפריה הוא צריך? לצבוע מטובה הוא צריך? מה הוא צריך? הוא רוצה לקיים מה? מצוות התלויות בארץ. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, ועדך בשם, אתה לא. אבל רבי שמעון בר יוחאי, הוא הניצוץ של הנשמה שלך, הוא ייכנס לארץ ישראל, הוא יאכל את הפירות ויקיים את כל המצוות התלויות בארץ. זה התיקון שלך בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא שכותב הספר חיים יודוך לרב חיים פלאג'י. משה רבינו חיבר מזמון צדיק א' בתהילים. איזה מזמור זה? יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן. אומר הרב חיים פלאג'י דבר נפלא. כתוב יושב בסתר עליון. יושב כתוב יוד שין בית. שמעון בר יוחאי. איפה הוא יושב? בסתר עליון. רבי שמעון בר יוחאי יושב בסתר עליון, הוא נמצא בסתרא הטוירו של הקדוש ברוך הוא, שם הוא יושב. בצל שדי יתלונן. בצל שדי יתלונן, ראשי תיבות, שמעון בר יוחאי. בצל שדי יתלונן, הוא רבי שמעון בר יוחאי, יושב בסתר עליון, רבי שמעון בר יוחאי יושב בסתר עליון. הפסוק הזה אמר אותו מוישה רבינו על עצמו, שמה שישב 40 יום, בצילו את הקדוש ברוך הוא. אומר רבי חיים פלאג'י, זה מה שכתוב, שישב בסתר עליון, בצל שדי התלונן, זה רבי שמעון בר יוחאי שישב בסתרו של הקדוש ברוך הוא, ידע את סודות התורה, זה החיבור שישנו בין שניהם בסייעתא דשמיא. לכן היום הדהילולא דילי כל כך מחובר למוישה רבינו, שומע חתם סופר, ביום הזה ירד המן, ביום הזה כיוון שמוישה רבינו המן ירד דרכו, דווקא ביום ההילולה של רשב"י. עם אלה הדברים, הייתי רוצה רק לומר נקודה אחת, ובזה לסיים בעזר השם יתברך. רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי אמר, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. רבותיי, כל אחד קורא וחושב שאלה מאוד פשוטה. אנחנו נמצאים כבר כמה שנים שלא זוכים לעלות לקברו של רבי שמעון בר יוחאי. פעם אחת, קורונה. עוד פעם, קורונה. פעם אחת עלו אחרי זה, אסון נורא, 45 הרוגים. עכשיו מה? עוד פעם, אי אפשר לעלות מה? מאות טילים זרקו כבר על מירון. יפה מאוד, אי אפשר לעלות. יצאו 30 איש, 20 איש. דבר נורא והיום. מה זה? מה מסתתר פה? לא נותנים לנו לגשת לרבי שמעון בר יוחאי. לא נותנים לגשת. נכון, אפשר להביא מה שכתב החתם סופר בשעיה הרעש בצפת. אז מה הוא אמר? הוא אמר שהסיבה שצפת נחרבה, כי אנשים באים לגליל במקום לעלות לירושלים. יש לך בירושלים, יש לך בית המקדש, מה אתה נוסע לשם? כך כותב החתם סופר בתשובה. מה אתה נוסע לקברים? סע למקום של הקדוש ברוך הוא. מעולם לא זז השכינה מהכותל המערבי, סע לשם, אומר חתם סופר. עזבו את עיר הקודש ירושלים, עזבו את מקום המקדש ורצים לגליל. לכו לשם, אומר החתם סופר. לכן הוא אומר, הייתה רעידת אדמה בצפת. כך כותב החתם סופר. דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה לקחת דבר אחד. רבי שמעון בר יוחאי יש לו כוח לפתור את העולם מן הדין. אמרנו, רבי שמעון בר יוחאי בצער מהרע יכול לפתור את כל העולם מן הדין. רבי שמעון בר יוחאי יושב על 13 כריות. רבי שמעון בר יוחאי של 13 שנים במערה. מה הסוד שלו? הוא ומשה רבינו היחידים שיודעים סדר י"ג מידות של רחמים. אף אחד חוץ מהם לא יודע את הסדר הזה. וקראתי הדעתיך בשם שמעון ומוישה. זה מה שאומר, כי שם ציווה השם את הברכה. שם שמעון ומוישה, הם קיבלו את הברכה לדעת י"ג מידות של רחמים. אני רוצה להקריא לכם קטע מהזוהר. אומר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, כך אומר המדרש, פתר את כל העולם מן הדין. כותב הזוהר חדש, ר"ה, אות י"ז. פעם אחת,
יתה רבי שמעון בר יוחאי וראה את העולם חשוך ואפל, אני מקריא את זה בלשון הקודש, ונסתם אורו, חושך בעולם, השם ירחם, העולם חשוך, רבי שמעון בר יוחאי יוצא ורואה עולם חשוך. אומר לו לרבי לזר, אומר רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו רבי לזר, בוא ונראה מה רוצה הקדוש ברוך הוא לעשות בעולם. אם הקדוש ברוך הוא החשיך את העולם, בוא ונראה מה התוכניות שלו. הלכו ומצאו מלאך אחד שדומה להר גדול, והוציא 30 שלבות של אש מפיו. ברגע שהמלאך דיבר, יצאו מהפה שלו 30 שלבות של אש. למה? אומר לרבי שמעון בר יוחאי, מה רוצה הקדוש ברוך הוא לעשות? מה אתה הולך לעשות בעולם? אמר לו, אני רוצה להחריב את העולם. אומר לו, למה? אמר לו, משום שלא מצויים בעולם 30 צדיקים בדור. אין בדור הזה 30 צדיקים. שכך גוד זרע הקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו, היו יהיה בגימטריה 30. דהיינו, צריכים 30 צדיקים בדור, ואין 30 צדיקים בדור. אומר רבי שמעון, אומר המלאך לרשב"י, אני הולך להחריב את העולם. אומר לו, רבי שמעון בר יוחאי, אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, בבקשה ממך, לך לפני הקדוש ברוך הוא ואמור לו, בן יוחאי נמצא בארץ, תגיד לו שאני נמצא כאן, אין 30 אבל אני כאן. הלך המלאך לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אדון העולם, גלוי לפניך מה אמר לי, בן יוחאי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך ותחריב את העולם, אל תשגיח בבן יוחאי. תלך אמר לך להחריב את העולם, אל תשגיח בו. כאשר ירד למטה, פגש את רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אם אתה הולך להחריב את העולם, גוזרני עליך שלא תיכנס לשמיים. אני אגזור עליך, אתה יותר לא תחזור לשמיים. וכאשר תיכנס לפני הקדוש ברוך הוא, תחזור בחזרה ותגיד לו, 30 צדיקים אין, אבל כבר אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לא אשחית אם אמצא שם 20. ומה אמר? כאשר אמר לו אין 20, מה אמר? לא אשחית אם יהיו שם 10. שכך כתוב להשחית בעבור העשרה, ואם אין 10 יהיו 2, ואני ובני. שכתוב על פי 2 עדים יקום דבר, ואין דבר אל העולם, שנאמר בדבר השם שמיים נעשו. ואם אין 2 יש 1, ומי זה? אני. צדיק אני ועליי עומד העולם, שנאמר צדיק יסוד עולם. כך מופיע בזוהר. באוי שושו יצא בת קול משמיים ואומרו, אשריך רבי שמעון, שהקדוש ברוך הוא גוזר למטה, הקדוש ברוך הוא גוזר למעלה, ואתה מבטל מלמטה. ובוודאי עליך נאמר, רצון יראיו יעשה. עד כאן סוף הקטע בזוהר. רבותיי, זה ההילולה של רשב"י במוצאי שבת. להגיע לקבר שלו אי אפשר, אבל ללמוד את התורה שלו ודאי אפשר. זוהר, ללמוד את הגמרות, את כל הממרות של רשב"י, החל מברכות דפי, כל השס מלא רשב"י, כל השס, אין מקום בלי רשב"י בשס הזה. רבותיי, אתה לומד איתו, אתה נמצא ביחד עם הצדיק, גם בלי לנסוע, אתה איתו ביחד, אתה מזכיר את הממרות, שפתיו דובבות בקבר, הוא ודאי יכיר לך טובה, אתה נמצא כל הלילה, אתה לומד את הזוהר הקדוש, אתה לומד את הממרות בשס, ודאי שזה ככה. ומכאן נפנה לרשב"י, ריבונו של עולם, שמת בעולם את רבי שמעון בר יוחאי שאמר, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, הוא לא ישתמש בזה, אבל בשעה שיש מידת הדין כזאת מתוחה על עם ישראל, מבית ומחוץ, יש לך מלחמה בצפון היום, עשרות טילים על מירון ועל מטולה ועל הגליל ועל כל מה שנקרא, והגליל יחרב, מה שמופיע בגמורה בסויטה. בדרום השם ירחם, אין יום שאין לך דם יהודי ניקש שם. 1, 2, 3, 5, השם ירחם, דם יהודי נשפך כמים, הרוגים ופצועים, השם ירחם. ובבית פנימה, אין מקום שלא נלחמים פה, כל האנשי חמאס נלחמים על כל מקום. נמצאים פה בתוך הארץ, נמצאים החמאסניקים פה, ועושים מלחמות, נלחמים גם מדרום וגם מצפון וגם במרכז. ריבונו של עולם, אתה הולך להחריב את העולם? הולך להחריב עולם, יש לנו את רבי שמעון בר יוחאי. תעמוד לפני כיסא הכבוד, תבקש רחמים. ריבונו של עולם, אם אין 30 צדיקים, אבל יש לנו צדיק אחד יש, רבי שמעון בר יוחאי, ועליו נאמר צדיק יסוד עולם. זאת המידה.
רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה הקשת בימיו, הצליח לאחד את עם ישראל, בשמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. איך אמר רבי שמעון בר יוחאי? אני לדודי ועליי תשוקתו, כל התשוקה שלי לקדוש ברוך הוא. זה המידה של רבי שמעון בר יוחאי. אתה יכול לפתור את כל העולם מן הדין, תעלה לפני כיסא הכבוד, תבקש על כל הצרות של כל יחיד ויחיד, כל כך הרבה חולים, כל כך הרבה אנשים שנגדעה פרנסתם, כל כך הרבה אנשים מחכים לשידוכים, כל כך הרבה אנשים מחכים לזרע של קיימה, אנשים מתחננים, אנשים מבקשים, חשבו לעלות הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, לבקש שהוא יהיה הסנגור שלנו, ביום הזה לבוא לאתרא קדישא מירון, ולהתיר לפני הקדוש ברוך הוא שיחוס וירחם עלינו. אם לא נתת לנו את האפשרות הזאת, רבי שמעון בר יוחאי, לעשות אולו והתכנשו, ללכת ולהתכנס באתרא קדישא מירון, ללכת ולהתכנס שם, במקום הקדוש ששם תמון, אי צדיקה או פרישה, רבי שמעון בר יוחאי, שהקשת לא נערה, יושב על 13 כיסאות של זהב, כנגד 13 מידות של רחמים, השלמות של אחד, אחד ל-13, השלמות של 13, של 310 עולמות, שעתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק. שלמות הברית, כמו שכתוב, בשוים רעמונים, אומר השוים רעמונים, לא נראתה הקשת בענן, כי הוא היה נטר ברית, ועל הברית נכרתו מה? 13 בריתות, כך אומרת הגמור בן הדורים. השלימות הזאת של רבי שמעון בר יוחאי, תעמוד נא לפני כיסא הכבוד, תעתיר בפני הקדוש ברוך הוא, שיאמר הקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, ישלח לנו כבר את משיח צדקנו, ונזכה כולנו לשמוח בקרוב, בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. בנה בן הקשה אומר, עשה הקדוש ברוך